מה ההרגל הכי נפוץ שמאיץ הזדקנות מוחית? וואו, הרגלי אכילה, הרגלי תזונה, הרגלים גופניים, או במילים אחרות, חוסר בתנועה. ההרגלים הללו, יש להם קשר ישיר להורדה בתפוקת הלב. הם מעלים אי ספיקה, הצטברות של נוזלים, מעמיסים על הגוף בכלל, מאוד מאוד נקשרים לאיזושהי התנוונות, בעייתיות בחומר מסוים שנמצא במוח שאנחנו קוראים לו מיילין. הם גם, יש להם קשר לזליגה של כל מיני חלבונים לתוך הנוזל הבין-תאי, כמו שקורה למשל באלצהיימר. אז הייתי מעמידה בראש הרגלי תזונה ואת האופן שבו אנחנו נעים במרחב ביום-יום. לאחר מכן יש עוד כמה. כן. מסכים. לא, מסכים. זה אמיתי, כי באופן עקיף זה תורם במרכאות כפולות ומכופלות לחוויית בדידות, חוסר באינטראקציות משמעותיות, זה משפיע בצורה מאוד רעה על המוח, על תפקוד המוח, לא רק על המוח דרך אגב, דרך הורמון שעונה לשם אוקסיטוצין. אוקסיטוצין, אנחנו הרבה פעמים מדברים עליו בהקשרים של התאהבות, בונדינג, נכון? הורים וילדים, אם וילוד, קשרים חברתיים באופן כללי, גם בקשרים רומנטיים יש לו תפקיד, תחושת שייכות, ביטחון, עוטפים אותי, אני מוגנת וכו'. אבל אחד הדברים שאנחנו מדברים עליו הרבה פחות, ולא ברור למה, זה שאוקסיטוצין פועל גם כאנטי-סטרסור. כלומר, יש לו שרשרת של תפקידים בהקשרים אנטי-דלקתיים, והוא ממש סוג של חומר שמחזק אותנו, מחזק את שריר הלב. השריר הלב שלנו מאוד עשיר בקולטני אוקסיטוצין. הוא גורם למערכת הלב וכלי הדם להישאר יותר רפואיים. הוא גורם לסטרול, קולסטרול, אנחנו מכירים את החומר הזה בתוך הגוף שלנו, שעושה לנו שמות אם הוא גבוה מדי, בטח הרע, הקולסטרול הרע, אז הוא גורם דווקא להפחתה בקולסטרול הרע, וכשאנחנו במסכים, אנחנו יוצרים חוויית בדידות, הנה אני כזה בתרשים זרימה, כן. אנחנו מרגישים שאנחנו מתנהלים מבעט לזגוגית, אנחנו לא באמת זוכים לקשר עין, מגע, חיבוק, וכל אלו ממעיטים בהפרשת אוקסיטוצין, ודווקא ממריצים הפרשת דופמין, שזה הורמון נוסף, וגם הוליך עצבי, שאני יודעת שאתה מכיר אותו, והרבה מאוד מהמאזינות והמאזינים, וזה באוכרנו. כן. זה ממש תורם להזדקנות המוח, ויש עוד כמה ברשימה שנלך לשם, כזה לגמרי, לפי הסדר? לגמרי. אני אשמח שכאילו נצלול גם לכל אחד מהדברים שאמרת, כי היו פה כמה דברים מרתקים, שאני ממילא רציתי גם לצלול אליהם, אבל אני ממש אשמח שתמשיכי את הרשימה, כן. כן, וואו, אנחנו נורא אופטימיים. אז אחרי שאנחנו דיברנו על הרגלי תזונה, דרך אגב, שם אני גם מכניס את החשיבות בנוזלים, כן, זאת אומרת, תזונה, בסדר, ריבוי בשתיית מים, פחות אלכוהול, אולי לזה גם נגיע בהמשך. כן. צריכת חומרים כמובן, זה גם קשור לתזונה. בסופו של דבר זה חומרים שאנחנו מכניסים לתוכנו, אז למשל סמים פסיכואקטיביים, שאני יודעת ואני גם מאוד בעד הנטילה שלהם במסגרת רפואית, במסגרת מחקרית. אנחנו יודעים שהיום חלקם יכולים לעשות פלאים, אם הם ניטלים באופן מסוים, זאת אומרת, במסגרת מאוד מוחזקת, מאוד לא שיפוטית, מעצימה, עוטפת, בטוחה, זה דבר אחד. אבל נטילת סמים פסיכואקטיביים באופן שהוא לא מבוקר, זה משהו שלגמרי עלול לתרום להזדקנות המוח, בטח אם זה מתבצע באופן כרוני, לא פעם אז אמרנו לגבי זה, אמרנו לגבי מסכים, חוויה של בדידות, מיעוט באינטראקציות קונקרטיות, שכוללות מבט, קשר ישיר, קשר בלתי אמצעי, חיבוק, שמזרים אוקסיטוצין, פעילות גופנית, בוודאי חד משמעית, חוסר עשייה מאוד מאוד בעייתי עבור המוח. כל מה שקשור בבריאות נפשית יכול מאוד להאץ תהליכי הזדקנות במוח. זאת אומרת, אם אני סובלת מכל מיני מצוקות רגשיות ולא מטפלת בהן, אנחנו יודעים היום שלמצוקות רגשיות יש ממש תפקיד
דרמטי, לא יומן כמה הוא דרמטי, בתהליכי האצה של דמנציה, של פגיעויות קוגניטיביות, שכמובן מאוד תורמות להזדקנות המוח. אפשר ממש לראות את זה היום במכשירי דימות כמו MRI, אנחנו רואים התכווצות במסה של כל מיני מבנים, אנחנו רואים כל מיני ליקויים בעברת אינפורמציה, דרך כל מיני מנגנונים תוך תאיים או בין תאיים. אז גם הנושא הזה, שינה לקויה, בטח שוב, אני מדברת על היבט כרוני, אני לא מדברת על משהו נקודתי, בשינה מתרחשים המון תהליכים סופר קריטיים, זה לא מנוחה עבור המוח שינה. זה מזמן כבר לא מה שחשבנו, יצירת זיכרונות חדשים מתבצעת בשינה. מי אנחנו ללא הזיכרונות שלנו, כן? זאת אומרת, אנחנו בכלל לא מסוגלים להתנהל באופן תקין בעולם. סוג של אבדון בלי זיכרונות. ועוד כל מיני תהליכים תוך תאים ובין תאים מיקרוסקופיים שהם ממש נחוצים והכרחיים עבור המוח כדי להעניק לנו ביום למחרת תודעה תקינה, שנוכל לתרגם את העולם כהלכה. זה עוד אחד מהגורמים. נראה לי שסיימתי. וואו, אוקיי, המון דברים. אני אשמח ואני מקווה שנצליח לצלול לרובם לפחות, אם לא לכולם, במהלך הפרק. אני רוצה גם להגיד שבפרק הקודם, שכל מי שלא ראה מאוד מומלץ, את בעצם אפשר להגיד, זעזעת את המדינה עם האמירה. וואו, את המדינה. וואו. כן, בצניעות, אבל כן. אולי זה בעצם משמח אותי. כן. שזעזעתי את המדינה, אוקיי? באמירה פשוט בהקשר של המתח, וזה היה בדיוק בתקופה, עשינו את זה ממש מיד אחרי הסאגה עם איראן, ועניין המתח וההשפעה של מתח על הבריאות המוחית ועל הבריאות הכללית שלנו, זה משהו שאני עוד אשמח שגם נצלול אליו, וזה בטח עוד גורם פה בתוך הדברים, שמתחבב שוב בתוך הדברים שאמרת, אבל אני רוצה, לפני שנצלול לאחד מהם, שתגידי בבקשה, מה ההשלכות של נזק מוחי מהסוג הזה, של הזדקנות מואצת? מה זה בעצם אומר לנו, אם את יכולה לפשט את זה? כן, אז אני אגיד שהיום נהוג, נכון, הרבה פעמים אנחנו מדברים על הגיל שלנו, בין כמה אתה, בת כמה אני, אז יש גיל ביולוגי, אוקיי? קשור כמובן למתי נולדנו, איזה פזם יש לנו פה על הכוכב הזה. ויש גיל מוחי, וזה לא בהכרח תואם. זאת אומרת, אני יכולה היום להסתכל על בן אדם שנולד לפני 65 שנים, הוא בן 65, ואם אני מסתכלת על המוח שלו, ויש היום כל מיני מודלים חישוביים כדי לחשב מה הגיל המוחי שלו, זאת אומרת, לאיזה גיל המוח שלו באופן שבו הוא מתפקד מתאים. אז יכול להיות שהגיל המוחי שלו יהיה תואם את גילו הביולוגי, זאת אומרת, המוח שלו באמת יתפקד כמו שאנחנו נצפה שמוח יתפקד בגיל 65, ויכול מאוד להיות שאני אראה שיש האצה בכל מיני תהליכי הזדקנות במוח שלו, ולמרות שהוא בן 65, הגיל המוחי שלו יהיה 75. ומה בפועל? ואז מה שזה אומר, זה שיש לו סיכוי הרבה יותר גבוה לחלות בכל מיני מחלות, א' ניווניות, וגם גופניות, טרם זמנו, אוקיי? זאת אומרת, בשנים מוקדמות יותר, והפוטנציאל לקיצור תוחלת החיים גדל, ממש כך. זאת אומרת, קודם כל, מחלות ניווניות, כגון אלצהיימר, פרקינסון, שמתחילות במוח, גורמות בסופו של דבר לניוון של מיליארדי נוירונים, המון מעגלים עצביים, חדלים מלתפקד, וכך למעשה מתרחש מוות איטי ומכוער. האדם יכול להיות שם, אבל מישהו ומשהו כבר רומק לנו מבין האצבעות. כמה זה רווח, אם אפשר לשאול ברמת לאו דווקא התוצאה הספציפית הזאת של ממש מחלות מהסוג הזה, אלא ההזדקנות עצמה שעלולה לגרום למחלות. כן, יש לזה קשר ישיר. קשה לי רגע לחתום פה ממש של אחוזים, אבל הרבה פעמים כשאנחנו מתחילים להרגיש כל מיני בעיות, דווקא בהקשר הזה אני אגיד שלמשל, עם פרקינסון, בעיות במערכת הריח,
נקשרות, אנשים שלא רוצה להביא אף אחד, אבל כבר בשנות ה-40, לפעמים אפילו בשנות ה-30, אם אתם סובלים פתאום מתעטרנות, בעיות במערכת הריח, גם בעיות במערכת השמיעה או הראייה, שהן לא מטופלות, והרבה פעמים מופיעות, זה גם יכול להיות בגיל צעיר, אבל גם לגבי שמיעה וראייה זה גם יכול להיות בשנות ה-50. יש לזה קשר ישיר להתפתחות של מחלות מהסוג הזה. פרקינסון למשל ספציפית נקשר עם בעיות בהערכה, כבר בגילאים הרבה יותר צעירים. ואם אנחנו נטפל בזה יותר מוקדם, אז הסיכוי שלנו למנוע את הפרקינסון או לעכב אותו ממש גדל. וואו. וזה הרבה פעמים אנחנו לא יודעים. יש לזה ממש סטטיסטיקה מובהקת. אבל אני אומר שההיבטים הללו, זאת אומרת, המצב הזה שבו אני למשל בת 52, אוקיי? לא הייתי נותן שנייה מעל 30. תזמין אותי שוב. תזמין אותי שוב ותגיד לי את זה שוב. אז אם למשל אני מכניסה את המוח שלי לתוך MRI, לתוך כל מיני מודלים חישוביים שקובעים עד כמה המוח שלי זקן, גם ביחס לגיל הכרונולוגי, לגיל הביולוגי שלי, ולתוך זה, דרך אגב, אני אכניס גם את השעון האפיגנטי שלי. מה זה אומר שעון אפיגנטי? מה זה בכלל אפיגנטיקה? אפיגנטיקה, אם אני רגע רוצה לפשט את זה, זה הדו-שיח הזה בין הגנים שלי, שאיתם נולדתי, ה-DNA שלי, שכמובן לא משתנה, לבין החיים עצמם שאני חיה אותם, מהרגע שהגחתי פה לאוויר העולם. זאת אומרת, כל ההרגלים שלי, והאופן שבו הם משפיעים על הגנטיקה שלי, על האופן שבו הגנים שלי מקבלים ביטוי, אוקיי? כי גנים זה דבר אחד, אבל איך הם מקבלים ביטוי, איך הם מתממשים, זה כבר סיפור אחר לגמרי. האופן שבו הגנים שלי באים לידי ביטוי מאוד מושפע מההרגלים שלי, ממה אני אוכלת, מהמזג אוויר שבו אני חיה, האם ומה אני עושה עם הגוף שלי, מה אני שותה, מה קורה לי ביום-יום, כל האינטראקציות שיש לי עם העולם, כל הדבר הזה משפיע על הביטוי הגנטי שלי, ועל הסיכוי שלי לחלות במחלה כזו או אחרת. היום אנחנו יודעים את זה. אז כשאני באה לחשב את הגיל של המוח שלי, אני גם מסתכלת על השעון האפיגנטי, זה לא באמת שעון, כן, שאני עונדת, זה איזשהו מודל חישובי שמסכם לי את האופן שבו ההרגלים ואורח החיים שלי משפיע על ביטוי הגנים שלי, עד כמה זה מיטיב איתי או לא. וזה חלק מהמודל לחישוב גילו האמיתי של המוח שלי. ואם אני רואה שאני בהאצה, זאת אומרת, המוח שלי מזדקן טרם זמנו, it's a bad news. זאת אומרת, לעומת זאת, אני גם לגמרי יכולה להתקל באישה בת 52, או בגבר בן 30. בן 30. וואי, כמה הספקתי לפני שנולדת, זה פשוט נורא לחשוב על זה. ואני רואה שלמשל, המוח שלך מתפקד כמו מוח של בחור בן 20, או בן 25, ואני רואה שהמוח שלי מתפקד כמו מוח של אישה בת 40, כי אנחנו עוסקים בפעילות גופנית, כי אתה מקיף את עצמך בקשרים משמעותיים, כי אתה חי באופן אותנטי. זה למשל אחד הדברים בעולם הטיפול שאנחנו יודעים היום שהוא מאוד תורם לתפקוד הטוב, הנמרץ, הצעיר של המוח שלנו, להיות אותנטיים עם עצמנו, גם אם זה מאתגר דרך אגב, אותנו, את הסביבה. אתה נאמן לעצמך, אוקיי? אתה בוחר, גם אם זה פינצטה, אנשים שהם נכונים לך, ואתה נכון להם, שאתה יכול להשאיר איתם מבט, שאתה יכול להיות כנה איתם, שאתה יכול לשתף אותם בכעס שלך, בתסכול. אפילו זה משפיע באופן עקיף על תפקוד המוח, כי אנחנו מתוכנתים לזה. אני ברשותך רוצה לעשות טיפה זום אאוט מהזדקנות המוח, זה מרתק כל הדברים שאתה אומרת, בגדול יותר על הנזק המוחי שהדברים האלה מייצרים, האם הזדקנות זה הדבר העיקרי, או שאיזה עוד נזקים בעצם קיימים מההרגלים האלה שאנחנו מונים פה? וואו, קודם כל, תראה, אנחנו מתמקדים במוח, אבל המוח הוא מערכת על שמתקשרת עם המון מערכות בגוף, באופן ישיר וגם עקיף. למשל, הלב ומערכת כלי הדם, זה כמובן מערכת מאוד מאוד קריטית. הלב הוא משאבת הדם, הוא איבר שהכרחי עבורנו, וכל נזק ללב, הרבה פעמים גם ישפיע על המוח. למשל, נזק ללב יכול להשפיע
בצורה ישירה לסיכוי שלי חס וחלילה לחטוף סטרוק. אוקיי? זאת אומרת, מעלה לי את הסיכון לשבץ מוחי. את זה אנחנו יודעים, עלייה בקולסטרול, בסוכרים, כל ליקוי שיש לי בלבלב, זאת אומרת, ויסות הסוכר, הוא גם יכול להשפיע בצורה דרמטית על המצב המוחי שלי ועל הזדקנות המוח. המוח מתקשר עם המעי, עם מוח המעי, מוח המעיים. אז גם שם זה עלול כמובן ליצור נזקים. בכלל אנחנו יודעים שיש קשר ישיר בין הזדקנות המוח. הזדקנות המוח זה כזה שם, אתה יודע, נורא רחב לכל מיני היבטים בתוך המוח שהם מגוונים. זאת אומרת, אנחנו רואים את הזדקנות המוח גם במחלת הדיכאון, גם במענה דיפרסיה. זאת אומרת, אנחנו יודעים גם בסכיזופרניה, דרך אגב, שבמקרים מסוימים היא ממש יכולה להציג היבטים ניווניים, בטח בסכיזופרניה מאוד מאוד עמידה, או שלא מטופלת, או שהיא מאוד מאוד כרונית רבת שנים. אז אנחנו רואים ירידה בזיכרון, ביכולת לשלוף מידע, לעקוב אחרי אינפורמציה, להתמקד באינפורמציה, לפצל קשב. יש לזה השפעה ישירה על כל התפקוד, על תפיסת העצמי, על דימוי עצמי, על ערך עצמי, וזה מעלה כשלעצמו סיכוי לנזקים במערכת הלב וכלי הדם, דרך, אתה יודע, ישיבה, חוסר בפעילות גופנית, כמובן שזה ישפיע על הלב ועל מערכת כלי הדם, על היכולת של המוח לספוג נוזלים, על הבריאות שלנו, על הסיכוי שחס וחלילה נפתח מחלות אוטואימוניות כמו סרטן, למשל. זה מחלה אוטואימונית. הגוף תוקף את עצמו. אוקיי? נכון שיש לזה גם רכיבים גנטיים. אני לא ממעיטה חס וחלילה בערכם, אנחנו כרגע פשוט לא מתמקדים בהם. מה בנוגע לצמצום המוח? יש מרכיב כזה בתוך הדברים האלה? חד משמעית, חד משמעית. אז תראה, קודם כל, צריך להבין שגם באופן תקין, סליחה רגע על ההשוואה, נראה לי גם עשיתי את זה בפעם הקודמת, אבל גם המוח, נגיד אם אני מסתכלת על מנוע של רכב, נכון? אז אתה קונה עכשיו רכב מחברה, יש 0 קילומטראז', המנוע, גם המוח הוא כמובן מנוע רב עוצמה, מאוד משוחרר, מנוע שמייצר את עצמו ומסתעף ללא הרף, אבל אנחנו נולדים, ויש איזשהו תרשים זרימה תקין להתפתחות המוח. אנחנו רואים כל מיני מבנים בתוך המוח, משתכללים, גדלים, המסה שלהם גדלה. אנחנו גדלים עם מוח ששוקל כ-400 גרם, ובסופו של דבר הוא מגיע עד כ-1.5 קילו, פלוס מינוס. יש הבדל בין משקל המוח אצל גברים לעומת נשים, אצל גברים זה לרוב יותר, המשקל הוא קצת יותר גבוה, זה לא אומר כלום ושום דבר. גם אם היה יושב פה מרואיין, הוא היה אומר לך את זה, על מידת האינטליגנציה שלי, או מידת ה-well-being שלי, מוחו של איינשטיין לצורך העניין, שקל כ-1.2 קילו, אוקיי? וכמובן שמדובר באחד המוחות המבריקים בהיסטוריה, אז זה לא המשקל קובע, לא הגודל, אלא יותר החיווט, הקונקטומיקס, האופן שבו המוח מחוות בתוך עצמו ופועל. אז אנחנו רואים באמת איזושהי עלייה במסה של המוח, שנובעת באמת מהיבט תקין של התפתחות, נכון? זאת אומרת, גם ילד, הוא נולד 3 קילו, פלוס מינוס, אנחנו גדלים, לפעמים מגיעים גם עד 2 מטר, כמו אחי הצעיר למשל, ועם הזמן אנחנו צוברים קילומטראז', אפשר לראות את זה על עוד מנגנוני גוף, למשל על הלבלב שלנו, אם היום אנחנו ניכנס לתוך בדיקת אולטרסאונד, גם אתה בגילך המופלג וגם אני, שאני כבר קשישה, אנחנו נראה מה שנקרא לבלב אקוגני. זה לבלב שבגילנו הוא כבר תקין לגמרי, אבל אם אנחנו נסתכל ונמצא אותו אצל ילד בן 10, זה יחשיד בכל מיני מחלות. מה זה אקוגני? זה איזשהו לבלב שבעין של סונר, של אולטרסאונד, אנחנו רואים איזושהי שכבה לבנבנה עליו. ואצלנו זה הגיוני, כי יש לנו כבר קילומטראז', אנחנו אכלנו מספיק שנים, גם שיט, זאת אומרת גם ג'אנק פוד, עשינו כל מיני דברים שהשפיעו על הלבלב, אוקיי? ילד בן 10, זה עוד לא אמור להיראות אצלו, אוקיי? זה דוגמה למשל דרך מנגנון גוף. אני היום יכולה ללכת לבדיקת אקו-לב, או לבצע בדיקה במאמץ, שתראה לי שהלב שלי פועל בכ-60% תפוקה.
זה תקין לגילי, אוקיי? זה לא תקין אם אני בת 10 או בת 15, אוקיי? זאת אומרת, אותו דבר עם המוח. אנחנו יכולים להסתכל על מוח של נער בן 15, של גבר בן 40, של גבר בן 70, ואנחנו נצפה למצוא מסה אחרת של מבנה מוחי כזה או אחר, בגילאים שונים, וזה תקין לחלוטין. למשל, האמיגדלה, שזה מבנה מאוד מדובר, אתה דיברת עליה עם הרבה מאוד מרואיינים, גם אנחנו דיברנו עליו פעם הקודמת, זה מבנה שאנחנו יודעים המסה שלו גדלה עם השנים, ואז אנחנו מתחילים לראות האטה סביב גילאי ה-30, אנחנו מתחילים לראות איזושהי צניחה, התכווצות, הצטמצמות של האמיגדלה, ולא רק של האמיגדלה, אלא בכלל של המוח. זאת אומרת, זה מהלך תקין. העניין הוא שאם אנחנו חיים נכון, ואם אנחנו קשובים לעצמנו ולגוף שלנו, ההתכווצות הזאת, היא תהיה מאוד מאוד מתונה. מאוד מתונה, ואנחנו יכולים לעשות הרבה כדי שהציר הזה של ההזדקנות יהיה אפילו עוד יותר מתון, כמעט באופן חינני. וואו. מה מהדברים שמקודם מנית, הוא המאיץ הכי גדול לצמצום הזה? מתח באמת, או... תראה, אני גם יושבת פה, וחשוב לי להגיד שאני גם פועלת כפסיכותרפיסטית. אני הרבה מאוד משעות השעות השבועיות שלי יושבת בקורסת המטפל, בקליניקה כזו או אחרת, ואני חושבת שבמציאות עצמה, פה נורא חשוב לנו כזה לצייר, אתה יודע, טבלה או איזשהו תרשים זרימה, אבל במציאות הכל קשור להכל, וגם הכל פועל בו זמנית, הכל נשזר בהכל. ואני רוצה להגיד שאני אוכל פחות טוב, אני פחות אשים לב למה נכנס לגוף שלי, אני אצרוך יותר חומרים מזיקים, אני פחות אביא את עצמי לעשות פעילות גופנית, כי יהיה לי פחות דרייב, יהיה לי פחות משאבים, אני פחות אוהב את עצמי, אני פחות אפעל למען עצמי, כשאני במצוקה רגשית. אז הנה ציירתי מצב שבו כל הדברים האלה מתרחשים בו זמנית. מתח, עומס, אני אגיד משהו קצת שישמע פשטני, אבל הרבה ממה שאנחנו מדברים מתחיל בעד כמה אנחנו אוהבים את עצמנו. בקטע טוב, לא חס וחלילה כמנגנון הגנתי, כמו שקורה בנרקיסיזם, כדי לא לגעת באיזשהו ריק תהומי, רווי בשנאה עצמית, ולכן הנרקיסיסט חייב לרפד את זה בהמון מנגנוני הגנה, שעבורנו, מי שמסביבו, חווים את זה בצורה מאוד מאוד לא נעימה, ולכן הוא גם הרבה פעמים חווה דחייה. אני מדברת על אהבה עצמית בהיבט הבריא, כזו שתגרום לי לפעול למען עצמי, לא כזו שתדחוף אותי כל הזמן לדרוש את זה מהסביבה, אוקיי? ולכל הזמן לקבל אישורים, או להקטין את האחר, כדי שאני ארגיש יותר טוב. הרבה מההיבטים נרקיסיסטיים של לא מעטים מאיתנו. אז כשאני מסתובבת עם עצמי בריא, דרך העצמי הזה, זה כמו, תחשוב על מין תמנון כזה. העצמי הוא הראש, המחשב, אוקיי? שהעצמי גם נמצא פה, כן? יש לנו מעגלים, שהיום אנחנו די יודעים למפות אותם, שאחראים על תפיסת העצמי במוח. אז ברגע ששם אנחנו מצליחים להתמודד ולשאת את עצמנו, אנחנו גם נפעל בצורה שהיא הרבה יותר נכונה עבורנו, עבור התודעה שלנו, המוח שלנו, הגוף שלנו, וכך נצליח בסיכוי רב יותר למנוע הזדקנות. כך שהכל קשור להכל. מדהים. אוקיי, אז אני רוצה ברשותך שנצלול. אתה חושב עכשיו על מה אתה לא עושה נכון? ברור, לאורך כל השיחה אני... רוצה שנדבר על זה? בואי נשאר עבור המאזינים. צחקת, כן. ברור לי גם. שבעצם הדבר שאני חושב שאנחנו השארנו בעצם מאחור, ואני ממש הייתי רוצה שנתחיל לצלול לתוכו, זה הרגלים שמנית בהתחלה. כן. ואם אפשר שניכנס לעניין התזונה. בעצם מה פה... איך זה בעצם עובד המנגנון, ומה ההרגלים התזונתיים שפוגעים לנו במוח באופנים שתיארת? כן. אחד הדברים המעניינים שאפשר להתייחס אליהם, זה הנושא של היום יש תזונה שהיא אנטי-דלקתית. זאת אומרת, היום אנחנו למשל יודעים, אפרופו, רגע, אני עושה כזה rewind, לגורמים שמניתי בהתחלה, אנחנו יודעים היום שדלקות מערכתיות, רב מערכתיות, כמו למשל מפרקים, זה יותר
באמת קורה פחות בגילאים מאוד צעירים, יותר קצת בגילאים יותר בוגרים, אבל אנחנו יודעים שהם קרקע פוריה גם לצמיחה של גידולים, דלקת שהיא לא מטופלת, שהיא מאוד כרונית, לא מטופלת בשום צורה, מוזנחת. דרך אגב, הזנחה עצמית מאוד קשורה למצוקות רגשיות. כן? בסוף אנחנו נגיע לזה, לא משנה איך נתקוף את זה. זה בסדר, קטונתי. כן. תזונה שהיא אנטי-אוקסידנטית, זאת אומרת שהיא באמת מכילה בתוכה הרבה נוגדי חמצון, והיא מאוד מאוד יכולה לתרום להזרמה של דם מחומצן במוח שלנו. תזונה שמאוד מעלה ברזל. אנחנו יודעים היום שאנמיה, הנושא של איבוד דם, זה משהו שממש יכול להזיק למערכת הלב וכלי הדם. אי ספיקה לבבית מאוד מאוד קשורה לאנמיה, ואנמיה יכולה להחמיר אי ספיקה לבבית. הדבר הזה כשלעצמו ממש יכול ליצור נזק בזרימה של דם אל המוח. המוח הוא איבר שדורש, הוא איבר מאוד תובעני, הוא איבר מאוד רגיש, מאוד חשוב, מאוד מופלא, פלסטי, מסוגל ללמוד המון דברים, להשתנות ללא הרף, ומכאן עוצמתו, אבל לצד זה גם יש לו איזושהי נוקשות, הוא קצת אנלי, המוח שלנו בהקשר הזה, הוא דורש דם מחומצן 24/7. כולנו יודעים מה קורה, אם אפילו שניות ספורות, המוח לא יקבל דם מחומצן, אוקיי? זאת אומרת, אנחנו באירוע של סטרוק, אוקיי? זה מאוד מאוד בעייתי. לא כך עם כל רקמה אחרת בערך בגוף שלנו, אוקיי? זאת אומרת, גם הלב יכול לשאת שניות ספורות, שבו לא מוזרם מספיק דם עם חמצן. אבל המוח לא יכול שניות. המוח ינזק מזה. אוקיי? זאת אומרת, הנזק יכול להיות מאוד עדין. או כמובן, אם כבר אנחנו מדברים על דקות, אנחנו כבר באזור אחר לגמרי, עם נזקים שאפילו עלולים להיות בלתי הפיכים. איך נראה האירוע כזה שבו לא מגיע דם מחומצן למוח? איך זה בפועל נראה? בפועל מה שקורה זה שאם רקמה עצבית מסוימת לא מקבלת מספיק דם עשיר בחמצן, צריך להבין שכדי שנוירונים יפעלו, יזרימו בתוכם אינפורמציה על ידי הולכה חשמלית, וביניהם אינפורמציה על ידי הולכה כימית, הם זקוקים לתשתית של הרבה מאוד פרמטרים כדי לעשות את זה. מבלי להיכנס רגע לכל המרכיבים בתשתית הזו, חלק מזה קשור להיבטים תוך תאיים, חלק מזה קשור לתאים שמספרם עולה פי כמה על מיליארדי הנוירונים שיש לנו במוח, קוראים להם תאי גליה סלס, שהם גם דרך אגב מאוד פועלים בזמן השינה שלנו. הם דואגים לשפצר, לטפל בכל מיני פציעות מיקרוסקופיות בתוך אותם נוירונים שיוצרים עבורנו תודעה, הכרה, בעצם הידיעה שאני קיימת וכל דבר אחר קיים. חלק מזה קשור לדם מחומצן. זאת אומרת, כדי שנוירון יחיה, יעביר אינפורמציה, יקבל אינפורמציה, יעביר אותה בתוכו, ישלח אותה הלאה לאלפי נוירונים שלהם הוא מחובר, או מהם הוא מקבל אינפורמציה, הוא חייב דם עשיר בחמצן. זה אחד מאבות המזון של המוח. אוקיי? זה כמו שאנחנו צריכים אוויר, כדי לנשום, נכון? כדי לחיות, צריכים מים, צריכים נוזלים. המוח זקוק לדם עשיר בחמצן. ברגע שאנחנו נכנסים לאי ספיקה לבבית, בדרגות משמעותיות, אוקיי? זאת אומרת, בוא נגיד ש60% עבורי זה תקין. אם אני אהיה ב30% זה כבר לא תקין. וואו. אוקיי? בטח אם זה כרוני, וזה לא מטופל. אז אנחנו ממש עדים למצב שבו לא מספיק דם מחומצן זורם לאזור כזה או אחר, ואז מתחיל תהליך של התנוונות. מה זה אומר בעצם התנוונות? זה אומר מוות בפועל של נוירונים. עכשיו, אחת החדשות המאוד מטרידות, זה כבר לא חדשה, כן? זה כבר חדשות ישנות, אבל המוח לא מייצר נוירונים חדשים. מה שקורה כן בערך כל רקמה אחרת בגוף שלי, נכון, נחתכתי, יש לי פה פצע, נחתכתי מסכין מטבח, רצתי, יש לי פצע שפשוף, מה אני רואה אחרי יום-יומיים, לפעמים אפילו פחות אצל ילדים צעירים, אני רואה גלד, אני רואה הצטלקות, צומחת רקמה חדשה, הכל טוב.
זה לא קורה במוח שלנו. וואו. פשוט לא קורה. חוץ מאזור מאוד מאוד ספציפי שנמצא בהיפוקמפוס, מבנה שגם דיברנו עליו בעבר, שייך למערכת הרגש, יש לו תפקידים קריטיים ביצירת זיכרונות חדשים, תפיסה מרחבית, התאמת תגובה לסיטואציה. אנחנו יודעים שזה מבנה שנפגע ב-PTSD, למשל, חלקים בהיפוקמפוס, ואז אדם שנמצא בבית קפה ופתאום שומע אמבולנס מבחוץ, לא מגיב כראוי בסיטואציה. כן, השחלתי את זה כדרך אגב. אבל אנחנו רואים ממש מוות של תאים. עכשיו, כשנוירון מת, זה קצת כמו בני אדם. אם נוירון מת, כל התאים שמחוברים אליו, מקבלים ממנו אינפורמציה, או מעבירים אליו אינפורמציה, גם ימותו בהדרגה. זאת אומרת, נוירונים כדי לחיות חייבים להיות מחוברים ביניהם. משהו שאני חייב הבהרה. אתה עוד, סליחה. לא, אני מדברת מהר מדי. להפך, לא, זה מדהים. זה לא... אני חושש רק מלהפריע. אבל ההבהרה שחשובה לי, כשאת אומרת נוירונים במוח שנזדוקים, ואני גם אשמח שתסבירי מה זה אומר שבעצם אי אפשר... זה irreversible, אי אפשר לשחזר את מה שקורה שם. נכון, זה מה שקורה בסטרוק. כן. בסטרוק קשה, בוודאי. אז כשאת אומרת נוירונים, את מתכוונת במוח עצמו, או במוח במערכת עצמו. העצבית? כי הרי כולנו מרושתים בנוירונים. א', חד משמעית כן. אוקיי. אז אני אעשה רגע סדר, סליחה. כן. מערכת העצבים המרכזית נמצאת במוח ובמוח השדרה. עליו אנחנו פחות כרגע נדבר. מערכת העצבים המרכזית שולטת במערכת העצבים ההיקפית. אפשר לחלק את מערכת העצבים ההיקפית לכמה ענפים. אפשר לחלק אותה למערכת סימפתטית ופרסימפתטית. המערכת הסימפתטית, אותם חלקים בתוך מערכת העצבים ההיקפית שמעצבבים לנו את כל הגוף וגם איברים פנימיים. לצורך העניין, אני עכשיו יכולה להזיז את האצבעות בכף הרגל שלי, ודרך אגב נורא נעים לי פה אחרי שהרשית לי לחלוץ נעליים, כי הם נרטבו לי בגשם במבול של הבוקר. אני יכולה לעשות את זה הודות לעובדה שיש לי מערכת עצבים היקפית שמגיעה עד האגודל, והיא מאפשרת לשלד שלי ולשרירים לזוז, אוקיי? והיא מורכבת מנוירונים גם כן. בוודאי. נוירונים שמביאים מידע, מוסרים מידע למערכת העצבים המרכזית, נוירונים מוטוריים, יש לנו נוירונים סנסוריים, איך אני יודעת שאני רעבה, איך אני יודעת שדוקר לי בבטן, איך אני יודעת כרגע שיש לי כאב במפרק, זה כבר נוירונים סנסוריים, חישתיים, אוקיי? איך אני יודעת פתאום שאני מסמיקה, פתאום אני מרגישה שאני בוערת בפנים, גם הפנים מאוד מעוצבבים, נוירונים סנסוריים שרגישים לחום, לטמפרטורה, אוקיי? אז בעצם, נראה לי שאני אומרת אוקיי יותר מדי, אז תעיר לי על זה. אני אומרת את זה גם בשביל עצמי, לדעת, אני אומרת לעצמי, אוקיי, זהו, את יכולה להמשיך הלאה. אז בעצם כשאנחנו מדברים על התנוונות, אנחנו מדברים על מוות של רקמה עצבית מסוימת, מעגלים עצביים מסוימים שמורכבים ממיליוני, אלפי, יש לנו כ-83 מיליארד נוירונס, רק במוח, אוקיי? שמרושתים ביניהם באופן שהוא לא דמוקרטי, הוא לא שוויוני. אנחנו נראה חיווט יותר סבוך בחלקים הקדמיים של המוח, במוח הגדול בכלל, אנחנו נראה הרבה יותר חיווט מאשר במוח הקטן. ובעצם כשזה קורה, כשחתיכה מטלי, כך נוירולוגים גם קוראים לזה, בטח מצנתרי מוח, שמצילים אנשים בשעת סטרוק, ורוצים כן, לפזר, להשמיד איזשהו קריש אחר, קריש כזה או אחר, שמונע בעצם זרימת דם ופעילות נוירולוגית. אז אנחנו רואים שחתיכה מתה, הרבה פעמים סביב החתיכה הזאת שמתה, יש רשתות שגם אם הן לא מתות, הן מאוד מושפעות מהחתיכה שמתה, כי הכל מושפע מהכל במוח, נכון? אנחנו אמרנו שנוירונים לא יכולים לפעול בחלל ריק. המצב היחידי שבו נוירון יש לו משמעות, נוירון בודד, זה במעבדה. כדי להבין את המנגנונים התוך תאיים שלו. במציאות הוא לא יעיל בשום צורה. הוא חייב להיות מחובר לנוירונים שיעבירו לו אינפורמציה הוא ישלח אליהם אינפורמציה. קצת כמונו. אנחנו לא יכולים לשרוד אם לא יהיה איזה caregiver שיגדל אותנו ויקריב למענו. אנחנו פשוט לא נשרוד, ליטרלי.
אוקיי? מבחינה פרקטית. אז אנחנו עדים לרשתות שנמצאות מסביב, שהרבה פעמים גם גורמות לבצקת. אנחנו נראה שהן יותר מנומנמות, הן יותר רדומות. למשל, בתאי לחץ, אחד הדברים שרוצים לגרום להם, זה להאיר, לאותם מוחות של אנשים שנמצאים בתאי לחץ, זה להאיר משנתם בדיוק את הרשתות הללו, הפגועות. עכשיו, הם לא, יש להם תקווה, זה באמת על ידי שהייה באוויר, שמאוד מאוד עשיר בחמצן, זה מה שקורה בכמובן תאי לחץ, ואז אפשר לראות שיפור. הרבה פעמים אחרי סטרוק אנחנו נראה אדם שהוא יותר ירוד, יש איזושהי כניסה לדיכאון, יש ירידה בסרוטונין לאחר סטרוק, ולאחר זמן מה, בטח אם אנחנו נתחיל לעסוק בפעילות גופנית, בפסיכותרפיה, בתרפיה אפילו, אתה יודע, להתחיל להזיז שוב את הגוף, תכף אני אגיע לאיך הגוף ניזוק ממערכת העצבים ההיקפית, כמובן, יכולה כמובן להינזק. אז אנחנו נתחיל לראות התעוררות הדרגתית של אותן רשתות מנוונות. עכשיו, כל נזק במוח, אני אתן דוגמה הכי פשוטה, אם אנחנו כבר מדברים על מוטוריקה. אם חס וחלילה, הסטרוק שאדם חוטף, פוגע אותו חלק בקליפת המוח שאחראי על מוטוריקה, מה שנקרא מוטור קורטקס, שיושב פה בחלק הקודקודי. גם אם הצליחו יחסית להציל אותו מוקדם, כמה שיותר מוקדם, אנחנו מיד נראה היבט מוטורי של חלק הגוף הנקדי, דרך אגב, כי המיספר השמאל, חצי המוח השמאלי שולט בחצי הגוף הימני שלי, ולהפך. כך גם מבחינה חישתית. זאת אומרת, כל מה שנקלט משדה הראייה הימני, מעובד בקליפת המוח השמאלית הראייתית שלי. וכך הפוך, חוץ ממערכת הריח. מערכת הריח שנמצאת בתוך מערכת הרגש, דרך אגב, מבחינה אנטומית, היא לא נגדית. זאת אומרת, היא סימטרית. מה שנכנס מנחיר ימין, מעובד בצד ימין, ולהפך. אז גם בעת הסטרוק, גם כשיש פגיעה מוחית, אנחנו נראה את זה אונליין, אנחנו נראה את זה בזמן אמת. אדם שכרגע נמצא בסטרוק, גם אם זה סטרוק לא מאוד קשה, דרך אגב, אנחנו מיד נראה הרבה פעמים היבט מוטורי. פתאום הוא לא יוכל להזיז את היד, אם הוא יוכל, התזוזה תהיה מאוד איטית, לפעמים חצי גוף ישתתק. הרבה פעמים אנחנו גם נראה את זה בשרירי הפנים. אנחנו פתאום נראה שיתוק בפנים, חיוך עקום. אוקיי? פתאום היבטים חישתיים לא יהיו תקנים. אני יכולה, לאדם שיש כרגע, הוא נמצא בסטרוק והפגיעה היא ימנית לצורך העניין, אני יכולה להעביר פה שתי אצבעות, וכאן הוא לא ירגיש. או שאני אגע לו פה ברגל, כי זה החלק שהמיספירה ימנית אחראית עליו, והוא לא יבין באיזה רגל אני נוגעת. הוא לא יגיד לי, בעיניים עצומות כמובן, הוא לא יגיד לי ברגל שמאל. זאת אומרת, יש לזה מיד, וזה תוך שניות, אוקיי? כי אמרנו, המוח זקוק לדם מחומצן כל הזמן כדי לפעול. כל חוסר באספקת דם עשיר בחמצן, זו פגיעה, שעלולה גם להיות תמידית. כן. אוקיי? אוקיי, אז גם אני רוצה להתעכב על עניין הבלתי ניתן לשחזור הזה, שזה מבהיל לכל מי שבטח שומע גם כן. כן. אבל וגם אני רוצה לגעת בהמון המון דברים, שינה, אני רוצה שתכף נגיע גם בהקשר של השחזור וכל הדברים האלה. כן. אבל הגענו לעניין האי ספיקת דם מחומצן למוח, מהכיוון של תזונה וההשפעה של המעי, שאמרת שגם הוא זה, ואני מרגיש שבעצם אני צריך לשאול פה בנוגע לאלכוהול. האם מה ההקשר של האלכוהול בהקשר הזה? מה הוא עושה? כן, אז אני רוצה רגע לחבר את מה שהולכת להגיד כרגע, גם למה שאמרתי מקודם, כי כזה לא הספקתי לומר את זה, ואני חושבת שזה נורא חשוב, בהקשר למערכת הסימפתטית והפרסימפתטית, שזה חלק ממערכת העצבים ההיקפית, וזה גם מאוד קשור למעי, ולאלכוהול ולנזקים במעי, ובמוח המעי, ובמוח בסופו של דבר עצמו, ובכבד, אני אומר את הדבר הבא, לפני רגע שאני מגיעה למעי.
המערכת הסימפתטית היא אותו חלק במערכת העצבים ההיקפית, שנכנסת לעוררות במצבי עקה, במצבי סטרס. היא אמורה להיכנס לעוררות במצבי סטרס. אם אני עכשיו רואה נמר, נחש צפה, היא אמורה להכין אותי לתגובה, תילחם, ברח, קפה, מכירים את זה, נכון? חדשות ישנות, מישהו נכנס בי כמעט בכביש, אני אמורה להיות מאוד דרוכה, לדעת איך להתמודד עם זה, זה מבהיל, הכל טוב. השאלה מה קורה כשהעוררות הזו היא לא נקודתית, אלא היא הופכת להיות כרונית, שזה מאוד מאוד קשור למצוקות רגשיות שלא מטופלות. כן. ואז אנחנו מתחילים לדבר על נזקים מצטברים למערכת העצבים ההיקפית, לגידים, למפרקים, לשרירים. אנחנו מדברים על פוטנציאל גבוה יותר לדלקות, מתח שרירי, זה גורם למתח שרירי רב יותר. דיברנו מקודם על הנזק של דלקות, להתפתחות של א', גידולים, מחלות אוטואימוניות, בעיות במערכת הלב וכלי הדם, ובסופו של דבר גם למוח. וזה גם נכון לגבי המעי. זאת אומרת, דלקות חוזרות ונשנות במעי, שיכולות לגרום למחלות כמו קרון, כמו קוליטיס, אוקיי? אני כבר לא מדברת חס וחלילה על סרטן המעי. צריכת אלכוהול לא מבוקרת, מאוד כרונית, היא אחד מגורמי הסיכון למצבים דלקתיים. וצריך מאוד מאוד לשים לב לזה. עכשיו, אני כן רוצה לשים פה איזושהי כוכבית אדומית ולומר, אין רע בצריכת אלכוהול, כל עוד אני עושה את זה מבחירה, לא כהכרח. לא כמנגנון התמכרותי מנחם, שנועד לרפד את הכאב שלי, את האמונה שלי שאני לא יכולה לשאת את הכאב שלי, את עצמי בתוך הכאב שלי, כל עוד זה מרפד ולא מנגיש לי את עצמי, חלקים מעצמי. זה הרבה דברים יכולים להתאפס ככה, אפשר להשתמש בהמון דברים באופן הזה. נכון. אבל... נכון. זה סוג של נמק. כן. אתה יודע, לא להיות מוכן לפגוש את עצמי, לא לתת מקום לכל החלקים שבי, זה לא להנחיח חלקים בתוכי, לא לתת להם אוויר, לא לתת להם לנשום. זאת אומרת, גם הרגשות שלנו, זה נורא מתעתע, נורא חמקמק העסק הזה, כי רגש הוא פועל יוצא של פעילות עצבית. אי אפשר לראות אותו, נכון? אי אפשר לתפוס אותו. זה לא עכשיו יד שאני בוחרת לא להזיז אותה, ובסוף אני אגרום לעצמי לנמק. כי אנחנו מתוכנתים לתנועה, אוקיי? אם אנחנו לא נזוז, התחילו להתרחש נזקים. אם אני לא נותנת לעצמי להרגיש, אני יוצרת נמק במערכת הרגש שלי, אוקיי? וזה נזק, זה ממש נזק של ממש, שגורם לי לפתח כל מיני אסטרטגיות הגנתיות, כמו למשל צריכת אלכוהול, זה יכול להיות צריכה של הרבה מאוד דברים אחרים, אוקיי? מנגנון ההתמכרות הוא עשיר ומגוון, בטח בעולם המערבי. אם אני מתחילה לצרוך אלכוהול באופן שהוא לא מבוקר, אני חושפת את עצמי לדלקות, למצבים דלקתיים שעלולים להתפתח, וכמובן לגרום לאי ספיגה של המעי, אי ספיגה של הכבד, כבד שומני, בעיות גם בקיבה, אוקיי? זאת אומרת, החלון הזדמנויות פה, במרכאות כפולות ומכופלות, הוא רב. הוא רב ומגוון. שתי שאלות בבקשה על מה שאת אומרת. שגם, אני אשמח גם להרחבה על עניין הביולוגי של אלכוהול, זאת אומרת, ההקשר הרגשי והעניין ההתמכרותי, שאנחנו עוד בתקווה נגיע גם אליו בהרחבה יותר בהמשך, ההקשר של אלכוהול על המוח, וגם ההקשר בעצם של שומן, שבעצם את נוגעת בהקשרים של אזור המעי והבטן וכל הדברים האלה. בטח. האם מתח, או באמת הנזקים המוחיים שאנחנו דיברנו עליהם, מייצרים שומן והפוך? חד משמעית כן. אז אני אשמח קודם כל חד משמעית כן. יש קשר הדוק, ישיר, בין מתח, עומס, בכלל לבריאות לקויה, להרגעים לקויים שמביאים את הגוף למצב מאוד מאוד לא בריא, עודף בקולסטרול, עודף ברקמות שומן, עודף בגלוקוז, וכמובן סיכון מוגבר למחלות לב וכלי דם ונזקים מוחיים. ראינו את זה גם, איך זה קורה מקודם. עכשיו, לאלכוהול יש הרבה מאוד נזקים על המוח.
ומערכות גוף. אלכוהול כמובן מזיק למעי, מזיק לכבד, הוא תורם לאי ספיגה גם של הכבד. לכבד, אחד התפקידים הדרמטיים וההכרחיים שלו, נכון? הוא איזושהי מסננת של רעלים. כן. נכון, המעיים גם הם מסננת של רעלים של נוזלים. הכבד מטפל בתזונה, במוצקים. אוי ובוי, אם המסננת הזאת לא תפעל כראוי. אנחנו בבעיה חמורה. אנחנו בכשל. אנחנו בכשל, כמו שקורה בכשל כלייתי. זאת אומרת, אנחנו לא יכולים להרשות לעצמנו להישאר עם חומרים שלא אמורים להישאר בגוף שלנו, ולהישאר איתם. ואנחנו ממש מסכנים את הבריאות שלנו, אוקיי? ואפילו עלולים להגיע למצב של השתלת כבד, של להיות מועמדים להשתלת כבד, השתלת כליות. כן? זאת אומרת, מבחינת המסננת, מבחינת הרעיון הזה. אנחנו יודעים שאלכוהול ממש יכול לפגום בנוזל הבין-תאי, שבו בעצם המוח צף. הנוזל הזה אמור להיות לו הרכב, יש לו הרכב מאוד מאוד מסוים. ההרכב הזה חייב להישאר באופן מאוד קשוח, כפי שהוא, כדי שנוירונים יהיו בריאים, קצת כמו הסביבה שלנו. אנחנו נולדים לסביבה שאמורה לספק לנו 1, 2, 3, 4, כדי שנגדל באופן בריא, כדי שלא נצטלק, כדי שלא נגדל עם טראומות, אוקיי? שממש עלולות לפגוע ב-well-being ובתפקוד שלנו. לפעמים זה אפילו עלול להגיע לסוג של פיגור סביבתי, אוקיי? ילד עלול לסבור מהתעללויות, מסביבה מאוד לא הולמת, מאוד לא מותאמת, מאוד פתולוגית. כך גם הנוזל הבין-תאי. הנוזל הזה אמור להיות מהודק, מדויק בחומרים שהוא מקפל בתוכו, כדי לאפשר לנוירונים לפעול כהלכה, כדי לאפשר לתאי גליה ולעוד כל מיני מנגנונים לטפל בנוירונים כמו שצריך. וכל הפרה של המרכיבים, מאזן המרכיבים בתוך הנוזל הזה, עלול להיות מאוד בעייתי. זה דרך אגב מה שקורה באלצהיימר. באלצהיימר יש זליגה של חלבון, שאנחנו קוראים לו בטא-אמילואיד, לתוך הנוזל הבין-תאי. זהו. ואנחנו מתחילים לראות התנוונות של סינפסות, אותן נקודות חיבור בין נוירונים, שדרכם בכלל נוירונים מדברים ביניהם, ובזכות זה הם בחיים, אוקיי? זאת אומרת, רק בזכות החיבורים ביניהם, הם נשארים בחיים. החיבורים הללו מתחילים להתנוון, והנוירונים עצמם מתחילים להתנוון, רק בגלל הזליגה של החלבון הזה, שלא אמור להיות שם. אלכוהול משפיע על זה. אלכוהול משפיע על חדרי המוח. בתוך המוח יש לנו חללים, אצל גברים הם גדולים יותר, בגלל זה אנחנו תמיד צוחקות עליכם שהמוח שלכם יותר חלול, אבל יש לזה תפקיד מאוד מאוד חשוב. גם לחדרים האלה יש הרבה מאוד תפקידים, ויש בתוכם, יש גם איזשהו נוזל שיש לו בעל חשיבות, הנוזל של השדרה, של מוח השדרה, מגיע גם למערכת הזאת ופועל שם, אז אלכוהול משפיע גם על זה. אנחנו יודעים שאלכוהול גם יוצר נזקים למבנים מוחיים מסוימים. זאת אומרת, למשל ההיפוקמפוס מאוד ניזוק מאלכוהול, הוא גם יכול להינזק מסמים פסיכואקטיביים כאלה ואחרים, ועוד מנגנונים נוספים, אבל אלכוהול יש לו השפעה ממש דרמטית ספציפית על המבנה הזה, ולכן לאלכוהול גם יש השפעה על הקוגניציה שלנו, כי אותו היפוקמפוס הוא שחקן מרכזי ביכולת שלנו ליצור קוגניציה תקינה. אני מזכירה שזה השחקן המרכזי ביכולת שלנו ליצור זיכרונות חדשים, ולהעביר אותם במידה והם חשובים מספיק והם רלוונטיים מספיק, אל מאגרי זיכרון באזורים אחרים במוח שלנו. שזה גם ממש מתחבר לשינה, וגם קוגניציה והשיפור שלה, אנחנו גם נגענו בזה בפרק הקודם, גם אני אשמח שנרחיב עוד פעם גם כאן. מה רק בנוגע באמת להשמנה בהקשר של מה שדיברנו? כן, אז כשאנחנו מביאים את עצמנו למצב של השמנה, אני בכוונה מוציאה רגע מהשיח הזה, כל השמנה שנובעת ממחלות גנטיות. אני כן רוצה גם כפסיכותרפיסטית, זה חשוב לי פה מאוד מאוד לגעת, בהשמנה כתופעת לוואי של תרופות פסיכיאטריות. כן. יש תרופות פסיכיאטריות שגורמות להשמנה, תרופות אנטי-פסיכוטיות לרוב יותר, אבל גם SSRI לצורך העניין,
יכול לגרום להשמנה אצל חלק מאלה שנוטלים אותו, היא פחות אקוטית. לרוב זה ייראה כעלייה של 3-5 קילו שיהיה קשה יותר להוריד. אז פה זה באמת דיון אחר, כי זה נורא מתסכל. זה דווקא נובע מהניסיון שלי כן לטפל בעצמי. אוקיי? זאת אומרת, ולפעמים גם מהכרח. למשל, במצבים אנטי-פסיכוטיים, לרוב כדורים הם הכרח. זאת אומרת, אחרת אנחנו בסכנה. אז גם כאן חשוב לגדל סבלנות כלפי עצמי, ולעשות באמת את מה שאפשר להתמודד עם ההשמנה הזאת. אבל אם אנחנו כרגע הולכים להשמנה כתוצאה באמת מהרגלים רעים, מהתמכרויות, מניסיון למצוא נחמה, כי אני סובלת ממצוקה כזו או אחרת, כתוצאה מדאון, שגם מגיע כמובן ממצוקה, כתוצאה מאובדן. אני עבדתי עם כמה וכמה ניצולים מה-7 באוקטובר שהתחילו להיכנס למסלול כזה. אובדן הוא פרידה בכפייה. כן. נכון? זאת אומרת, זו פרידה שכופים עלינו, אנחנו לא בחרנו בה, שגם אז היא עלולה כמובן להיות מאוד קשה. זה נחווה כמשהו שהוא בלתי נסבל. אז השמנה ועלייה ברקמות שומן, קודם כל אני אומר שאנחנו זקוקים לרקמות שומן. זה לא שאין מקום, זאת אומרת, אנחנו אמורים גם להכיל רקמות שומן. מגנות עלינו. אנחנו מדברים על עודף. אנחנו מדברים, כן, על מצב שהוא עודף, אז אנחנו כבר מדברים על כניסה של יתר שומנים לדם. שוב, באופן שבו הם לא אמורים להיות שם, אוקיי? זאת אומרת, הם לא אמורים לעלות מעל רמה מסוימת בדם, ואז אנחנו מדברים על מחזור דם שלא פועל באופן תקין. אנחנו מדברים על סכנה לקרישיות יתר, למשל. אוקיי? שזה נורא הגיוני איך ישפיע על המוח. בוודאי, כן. קרישיות יתר יכולה א' לגרום לסטרוק, לחסימות, לבצקות, זה ממש סכנה משמעותית, וגם לא רק סטרוק לבבי, גם סטרוק מוחי, כן. אוקיי? אנחנו מדברים כמובן על עומס מפרקי, עומס על המפרקים, אנחנו כבר נכנסים לעולם שלם, אתה יודע, שקשור שוב לדלקות, לנושא של סידן, עד כמה, כי נוכחות של סידן במפרקים היא מאוד מאוד חשובה. מה זה אוסטאופורוזיס? כן, זאת אומרת, בריחה של סידן, יש גם לזה נישה שלמה. אנחנו באמת מדברים על מצב הוא לא מומלץ לאף אחד, לאף אחד מאיתנו, וכמובן סיכון מוגבר לסכרת. סכרת גורמת כמובן לזרימת דם מאוד לא תקינה, ואז אנחנו עלולים להיות עדים לפצעים שלא מחלימים. זה גם מה שקורה בתאי לחץ, נכון? זה התחיל בכלל מטיפול בפצעי סכרת. כן. סכנה לזיהום, כי הפצע לא מתרפא. סכנה לזיהום שיגיע לתוך הגוף. סכנה לקטיעה, אפילו של איברים, כי עלייה בסוכר כתוצאה מהשמנה, גורמת לכך שלא כל רקמות הגוף יקבלו הזנה של דם מחומצן. וברגע שזה קורה, אנחנו רופאים לפעמים נאלצים לקטוע איברים, כי נוצר בהם נמק, שעלול להתפשט לשאר הגוף. זאת אומרת, אנחנו יכולים להגיע אנחנו פה רואים שחורות, כן? כן. אבל אני אומר עוד הרבה לפני כן, שאם אני משמינה כתוצאה ממצוקה, זה עוד יותר תורם למצוקה שלי, בסופו של דבר. גם אם זה מייצר איזושהי נחמה רגעית, זה תורם למצוקה שלי, כי אני פחות אוהבת את עצמי. הערך העצמי שלי יורד, הדימוי העצמי שלי, שזה בעצם, הערך העצמי שלי, שזה בעצם הציון שאנחנו נותנים לדימוי העצמי שלנו יורד. כך גם הביטחון העצמי שלי. אני מגדילה את המצוקה, אני מקטינה את הפרשת האוקסיטוצין אצלי במוח, אני מגדילה הפרשה של קורטיזול במוח, הורמון הסטרס, הורמון העקה. קורטיזול כשלעצמו הוא ממש הורמון קטבולי, זאת אומרת, הוא ממש שובר, נוגס ברקמות שריר. הוא חותך רקמות שריר, הוא יוצר להם נזקים, הוא אפילו מגיע עד רקמות שלד. השלד שלנו הוא רקמה חיה. הוא עלול ממש לפרק
רקמות בשלד, אם הוא מוזרם באופן כרוני, עם דגש על הכרומים, בצורה כל כך אינטנסיבית, אז זה ממש יכול לפגוע בכל הגוף. אני אוסיף ואומר שגם הסיכוי לפגיעה במערכת שיווי המשקל יכולה להיות מאוד מאוד קשורה לזה, כי כל נושא הסטרס גם מאוד מאוד משפיע על עצב הווגוס, שאני לא יודעת איך לא דיברתי עליו עד עכשיו, זה נו עבורי, אבל אותו עצב קרניאלי, העצב הטועה. העצב הקרניאלי היחיד, הקרניאל נרבס, שיוצא מתוך הגולגולת, ובעצם הוא לא מעצבב את האזורים שסביב הגולגולת, או עוטפים את הגולגולת, אלא הוא טועה בדרכו, והוא מגיע עד לשרירים הטבעתיים. הוא עצב מאוד מאוד גדול, הוא מעצבב את כל בית החזה, חלל הבטן, את המעי, את עברי הרבייה שלנו, ומאוד מאוד מושפע מסטרס. מאוד מושפע וישפיע, אוקיי? זאת אומרת, המעי שלנו מיד מתכווץ שאנחנו בסטרס. יתר קורטיזול משפיע גם על התפקוד שלו. ואם התפקוד שלו ניזוק, אנחנו עלולים להיות עדים לשרשרת רחבה מאוד של כל מיני תחושות גופניות, למשל סחרחורות. זה ממש יכול לנבוע מליקויים בעצב הווגוס, כתוצאה מסטרס. יש אפילו תופעה, למשל, של סחרחורת בעיניים, שגם מושפעת מליקויים בעצב הווגוס, כאבי בטן. וואו. קיצור, כיף. כן, כיף חיים. כן. אני רוצה שנתקדם לעניין הקוגניציה, כן. שזה גם מתחבר לזיכרון ושינה, והחשיבות שלהם. איך אנחנו, ואני גם עוד אשמח שנשאיר חלק לפתרונות, אם קיימים, כן, אנחנו מדברים כן, פה כן. הרבה על הנזקים. כן. מה האופנים שבהם הקוגניציה נזקת? זאת אומרת, ומה החשיבות של שימור קוגניציה ברמה הגבוהה ביותר? כן, איך עושים את זה? כן. אז קוגניציה זה שם רחב בעצם להמון המון מיומנויות שמרכיבות את ההכרה שלנו. לצורך העניין, אני חושבת שגם רגש הוא קוגניציה. אני אסביר. זאת אומרת, הרבה פעמים אנחנו, אני אפילו חוטאת בזה שאני אומרת שרגש וקוגניציה עובדים כקואליציה. כשלמעשה, אם אני מסתכלת לתוך המוח, אין באמת הבדל בין רגש לקוגניציה, בהיבט הזה שהם כל כך שזורים אלו באלו, וגם היכולת שלי למשל לפחד ממשהו, נכון? לפחד מנחש, אני צריכה לפחד מנחש. זה יכולת הישרדותית, אוקיי? אני צריכה לדעת איך לשמור על עצמי. והיכולת שלי לחוש בפחד נובעת מהיכולת שקדמה ליכולת הזו, להעניק משמעות של סכנה לנחש. כי אחרת למה לי לפחד ממנו? זאת אומרת, בכלל, אני מרגישה X או Y לגביך, לאחר שהענקתי פרשנות להבעת הפנים שלך, לאינטונציה שבה אתה מדבר איתי, לשפת הגוף שלך, לאחר שנשענתי על הזיכרונות שלי איתך, למשל. אוקיי? תכף נגיע. זיכרון הוא חלק מהקוגניציה, כמובן. כן. אז רגש, זה פועל יוצא של היכולת להעניק משמעות לגירוי, לסיטואציה, והיכולת להעניק משמעות זה יכולת קוגניטיבית טהורה. אוקיי? קלאסית. לפני שאת ממשיכה את ההסבר, אולי את יכולה להסביר רגע ברמה הנוירולוגית, מה זה בעצם רגש כשאת אומרת את זה? רגש הוא פועל יוצא של פעילות עצבית, קבלת אינפורמציה, העברת אינפורמציה, הזרמה של כל מיני הורמונים, כימיקלים ועוד חומרים, בסל של מבנים מוחיים, מערכת הרגש קודם כל, מערכת עמוקה, קדומה יותר מבחינה אבולוציונית, בהשוואה לאזורים שתכף נדבר עליהם, שהם גם באמת יותר חדישים יותר, משוכללים יותר, ואחראים על יכולות קוגניטיביות מאוד מאוד מתוחכמות. רגשות אבל גם נמצאים שם, אוקיי? לדוגמה, היכולת שלי לנהל רגשות, זה כבר יכולת קוגניטיבית, אוקיי? כי גם חולדת מעבדה יכולה לפחד. אוקיי? אבל היכולת שלה להבין שהיא מפחדת, ואיך לנהל את הפחד, ואיך לבטא אותו, זה כבר סיפור אחר לגמרי. זה קוגניציה, אבל קוגניציה היא גם רגשית, היא גם קשורה לרגשות שלנו. אז אנחנו מדברים על פעילות במבנים כמו אמיגדלה, היפוקמפוס, אינסולה, שהיא גם חלק ממערכת הרגש, הסינגולום הקדמי,
שזה גם עוד איזשהו מבנה ממערכת הרגש. ה-VTA, גרעין שהוא יותר עמוק, ראשי תיבות של Ventral Tegmental Area. תזכור? בוודאי. נעשה מבחן על זה בסוף. והוא יותר נושק לגזע המוח. גרעין הקומבנס, איזשהו צביר של נוירונים, שייך גם למערכת הרגש. אנחנו גם קוראים לו מרכז ההתמכרויות. הוא יותר פועל בציפייה לעונג. האינסולה מאוד מעורבת בתחושת אמפתיה, כאב, הזדהות עם כאבו של האחר, כאב רגשי, שגם הרבה פעמים מופיע עם כאב פיזי כמובן, למעשה אפילו לא מופרד ממנו. המגדלה מאוד פועלת בהקשר של רגשות שטעונים שלילית, כמו למשל פחד, חרדות, פוביות. היא גם מאוד פועלת בדיכאון. גם להיפוקמפוס יש תפקיד ברגשות כאלה ואחרים. להרגיש זה גם קשור לזיכרונות שלנו. זאת אומרת, הרבה פעמים אם אני אתקל במשהו שמזכיר לי אירוע מסוים בחיי, אני ארגיש את הזיכרון, אוקיי? זאת אומרת, זה הרבה פעמים יכול להפעיל לעצמי בתוכי איזשהו רגש שמקושר לסיטואציה שכבר חוויתי בעבר. כן. אז רגש הוא גם קוגניציה. נכון, זיכרון זה תהליך קוגניטיבי, יכול להיות לשלוף מידע. בדיוק. שמאוחסן בתוכי. תהליך קוגניטיבי. נראה לי האופן הרווח שבו חושבים על העניין הקוגניטיבי במוח, זה עניין כזה של שליפת מידע, אגירת מידע. בטח. כן. כן, אז קוגניציה היא הרבה דברים. קודם כל, נגיד היכולת שלך ושלי כרגע בכלל להבין מה קורה פה. איפה אנחנו נמצאים? למה אנחנו נמצאים פה? איך הגענו לפה? איך נכון ויאה ונאה שנתנהג, ואיך ממש לא. גם אם נורא בא לנו, אוקיי? כל היכולת לקרוא מצבים חברתיים רגשיים, אלו יכולות קוגניטיביות. זה א' ב' עניין הישרדותי. אנחנו צריכים קוגניציה כדי לשרוד, כדי לדעת מה לעשות מתי, ועד כמה, ואיך. כדי להגן על עצמנו, לשמור על עצמנו. מדהים. אז הדבר שאני רוצה להבין ברשותך, זה בעצם הדברים שיכולים לשפר את הקוגניציה, ולהזיק לה גם כן. כן. איך זה בפועל, איך אנחנו משפיעים עליה? כן. קוגניציה מאוד מאוד קשורה ל-well-being, קוגניציה גם מאוד מאוד קשורה לתזונה, לנוזלים. קוגניציה מאוד מאוד קשורה לתהליך הזדקנות המוח. זאת אומרת, אם אני מצליחה לעשות דברים שיעטו את קצב הזדקנות המוח, כמו למשל פעילות גופנית, ובעיקר סיבולת לב ריאה, אנחנו יודעים היום שסיבולת לב ריאה בצורותיה השונות, לא משנה כרגע איך, היא אחד הגורמים, אם לא הגורם בראש הפירמידה, שמגביר תהליך שאנחנו קוראים לו נוירוגנזה, נוירוג'נסיס. אני לא יודעת אם אתה זוכר, נעשה רגע ריוויינד, דיברנו על זה שהמוח לא מייצר נוירונים חדשים, כן. במידה והם ניזוקים, ובגלל זה נורא חשוב לשמור עליו. אז אחד האזורים הבודדים במוח שכן ממשיכים לייצר נוירונים חדשים, למרות שברוב רובו זה לא קורה, זה היפוקמפוס. נוירוגנזה זה תהליך יצירה של נוירונים חדשים גם בגילאנו המופלג. פעילות גופנית מסוג סיבולת לב ריאה ממריצה את התהליך הזה. זאת אומרת, היא גורמת לנוירוגנזה לפעול בקצב יותר מוגבר. עכשיו, מה זה בעצם נוירוגנזה? מה זה יצירה של תאים חדשים? זה תאים שעוד לא עברו התמיינות. זה תאי גזע בעצם. וברגע שאני עוסקת בסיבולת לב ריאה, שוב באופן עקבי, כל מה שאנחנו מדברים עליו יכול להטב או להזיק למוח, רק אם זה מתבצע באופן עקבי, כרוני. כן. חד פעמי או פעם אין לזה שום משמעות. אני מגבירה תהליך של נוירוגנזה. ואז בפועל מה שזה אומר, זה שהמוח שלי מגביר את קצב ייצור הנוירונים החדשים. נוירונים שיכולים לפעול בתוך הקוגניציה שלי. אין להם פזם עדיין. אוקיי? זאת אומרת, הם לא עייפים. הם לא מותשים. כן. הם חדשים. רק זה, חכה, יש עוד רשימה. רק שאני מבין בפשטות של מה שאת אומרת, כן. פעילות ספורטיבית מסוג כזה, כן. שאם את יכולה להרחיב טיפה, רק מה זה אומר לב ריאה, זאת אומרת, כל דבר אירובי. קרדיו-וסקולרית. זה אומר אירובי, סקי, כל מה שמעלה לי את שמייצר התנשפות. כן, קצב לב, קצב נשימה, לחץ דם, ריצה, שחייה, לאורך זמן. אני כרגע מדברת על פעילות אירובית,
אוקיי? זה נהדר גם, אתה יודע, לעשות אימוני היט. נגיד 3-4 דקות אירובי, כוח. אירובי, כוח. זה, להזיק זה בטח לא מזיק, גם לזה יש הרבה יתרונות. למשל, באימוני כוח לאו דווקא אימוני כוח, אבל אנחנו יודעים שספורט, פעילות גופנית, כמו למשל פילאטיס, יוגה, על סוגיהם השונים, זה מאוד גם משפר יכולות קוגניטיביות באופן ספציפי, בקדמת המוח. באיזה אופן? כדי לעסוק ביוגה, בוא נתחיל רגע ביוגה. יוגה, מעבר למאמץ הגופני, המפרקי, השרירי שהיא מפעילה, היא מגלמת בתוכה גם מיומנות שאנחנו קוראים לה התמקדות. ביוגה אנחנו נדרשים להקשיב, להפנות תשומת לב, קשיבות פנימית, לנשימות, לאופן שבו אני מזיזה את הגוף, לתנועה עצמה, למהירות התנועה, לדיוק של התנועה. כל מה שקשור בהתמקדות, שזה כמובן יכולת קוגניטיבית מאוד מאוד חשובה, עושה פלאים למוח. זה גם מה שמיינדפולנס עושה, נכון? זאת אומרת, יש מחקר עצום בתחום המיינדפולנס, הוא מאוד מטיב עם המוח. הוא דרך אגב ממש מגדיל את ההיפוקמפוס. אוקיי? את הנפח שלו. טוב, כמו שאני רואה, אני מקווה שנצליח להספיק את הכל, נראה שלא, אבל אני ממש אשמח שתמשיך. זה מרתק מה שאתה אומרת עכשיו, אם את יכולה להרחיב על איך מיינדפולנס בעצם עושה את זה. ובעצם כל מה שדברת עליו בהקשר גם של יוגה, ואני מניח שזה גם איכשהו קשור לפילאטיס, זה בעצם עניין התשומת לב, הקשב עצמו. תשומת הלב שלי בזמן אמת, לפעילות הגופנית שאני כרגע מבצעת. כן, זה משפר את המוח, את כן, כן. וואו, באיזה זה מטיב. תראה איזה מדהים זה, שאנחנו בעצם מבינים שאנחנו מתוכנתים להיות טובים לעצמנו. כן. אוקיי? זאת אומרת, לגדל זוג עיניים טובות על העצמי. זה האופן המטיב של חוויית הקיום שלנו. זאת אומרת, אנחנו רואים את זה דרך הרבה מאוד כיוונים, גם מיינדפולנס, הרי מה זה מיינדפולנס? זה המון, אבל כרגע עמכם הסליחה, אני רגע אפשט את זה. המיומנות הזאת שקוראים לה קשיבות פנימית, היכולת בזמן אמת להתבונן פנימה, וללמוד באופן הדרגתי ומבוקר לשהות בתוך עצמי, בתוך המחושים הגופניים שלי, בתוך המחשבות המטרידות שלי, המאיימות, בתוך הכאב שלי, בתוך הזעם שלי, באופן שהוא לא שיפוטי. as is. להרחיב את המיכל, להרחיב את חלון הסיבולת לעצמי. זה מאוד מטיב עם המוח שלנו. אפשר פה הבהרה. בטח. יש את העניין הזה של התשומת לב, ויש את העניין של מה שאולי תולדה של מה שאת מתארת, שזה המרחק הזה ביני לבין המחשבות פשוט, ואז עצם החוסר היקשרות הזה נותן להם פשוט להמשיך, ואז אני לא... אתה בעצם, אני דילגתי על שלב, זה כבר קשור לטכניקה של המיינדפולנס, זאת אומרת, מה בעצם יכול להגדיל את היכולת, את הסיבולת שלי, לשאת את עצמי כשאני חושבת מחשבות כמו, אני בטוח אחטוף סרטן, אוקיי? כן. מחשבה נורא מפחידה שאני גם מאמינה לה, אוקיי? מה יכול להגדיל את הסיבולת שלי, לשאת את עצמי, כשמחשבה כזו עוברת בתוכי? אחת הטכניקות זה בעצם להבין שהמחשבה היא לא אני, אוקיי? זאת אומרת, האני זה בעצם איזשהו מבנה מאוד עקבי, גם מאוד דינמי, אוקיי? זאת אומרת, אנחנו כן מתעוררים בתוך עצמנו כל יום, בתוך החליפה הזאת מבינים שזה אנחנו, אבל אנחנו גם מאוד שונים, אנחנו כל הזמן משתנים. אתה לא מי שהיית לפני שבוע, ומי שתהיה מחר. ממש לא, וגם לא מי שתהיה בעוד דקה. כל הדבר הזה מאוד משתנה, כי גם רואים את זה במוח, המוח הוא לא סטטי. אבל אנחנו בעצם מבינים שמחשבה בודדת, גם אם היא מאיימת, גם אם אנחנו מפרשים אותה כמסוכנת, היא ממש לא אני. היא אורחת, היא לא בעלת הבית, כפי שאומרים. היא באה והולכת, אוקיי? וגם אם היא חוזרת על עצמה. כן. ועוד דבר שאני אגיד, שגם נוגע למיינדפולנס ולעוד שיטות טיפול, זה שיש לנו איזושהי נטייה, כשהמחשבה מתפרשת כמאיימת ומסוכנת, מיד לקנות אותה, מיד להאמין לה. אתה יודע, אנחנו יכולים לשבת ולראות עכשיו איזה דיון פוליטי, ומיד לשים סימני שאלה על כל מיני מחשבות או דעות שאנחנו שומעים. כשמגיעה מחשבה מסוכנת או מאיימת, זהו, זאת אקסיומה. כן. אוקיי? זאת אומרת, זו האמת המוחלטת. אנחנו לא נעיז, לא נחשוב אפילו לשים שם סימן שאלה. לגמרי. כי היא נקשרת עם היבט הישרדותי. וואו. שאנחנו חייבים
מיד להתייחס אליו, ולוודא שאנחנו מתחמקים ממנו. משהו שאני חושב שאולי הרבה אנשים יוכלו להזדהות איתו, זה כשאתה בעצם עשית טעות. אני חוויתי את זה ממש לאחרונה. עשיתי איזושהי טעות של משהו שהתכוננתי אליו המון זמן, בסוף פישלתי ממש ברגע האמת, ופרשנתי לעצמי את איך בעצם ההשתלשלות אירועים מכאן עומדת ללכת, וואו. קיבלתי עצה נשמע קשוח. כן, קיבלתי עצה ממישהי קרובה, לא להאמין למחשבות האלה שלי, שזה מה שעומד לקרות, ובפועל, בעצם זה שלא האמנתי לעצמי, מנע ממני גם לפעול באופן שאולי היה הורס את זה עוד יותר, ואז בסוף יצאתי יחסית בסדר. ואני רוצה אבל, אני מניח שפשוט הרבה אנשים יכולים להזדהות עם זה, כי זו תחושה רווחת, אבל איך זה משפר את המוח, כמו שאמרת, החלק הזה עוד חסר לי. הקשיבות הפנימית? כן. אנחנו ממש יכולים לראות, אוקיי, אני אדבר על זה... ברמה אולי ביולוגית, נוירולוגית. אני אדבר על זה בשני הקשרים. קודם כל, אנחנו רואים קשיבות פנימית, היא ממש משפרת את נקרא לזה, הפרופיל העצבי הקדם-מצחי. זאת אומרת, אזורים קדם-מצחיים, בעיקר אזורים קדם-מצחיים אמצעיים, המדיאל פרפרונטל קורטקס, ואפילו אני אגיד הוונטרל, החלק הגחוני. זאת אומרת, אם נגיד עכשיו, תסתכלו עליי. למאזינים, כן, אם אתם רואים את ארובות העיניים, כן. אז ממש החלקים שנמצאים מאחורה, החלק הוונטרלי יותר, שפונה, הגחוני, שפונה לכיוון הבטן, איזשהו מנח אנטומי כזה, זה חלק שאנחנו נראה שם פעילות עצבית יותר מאוזנת, יותר טובה, ואני אמשיך, אקח את זה עוד צעד נוסף, אנחנו נראה שיח, כלומר, פעילות עצבית טובה יותר, מאוזנת יותר, בין החלקים האלה לבין האמיגדלה. אותה אמיגדלה, ואל תטעו, זאת אומרת, מרחק של אצבע, אבל במונחים נוירולוגיים אנחנו מדברים על מרחק של מיליארדי נוירונים, שמפרידים בין החלקים קדם-מצחיים לבין אותה אמיגדלה. הם רחוקים מאוד אחד מהשני. למה בעצם אני מדגישה את שני האזורים הללו, ואת המעגלים העצביים שנוצרים ופועלים ביניהם? כי זה בדיוק המסלולים שאחראים ל-well-being, שזה גם אומר קוגניציה משופרת. זאת אומרת, אנחנו רואים, לא משנה כרגע על ידי איזה טכניקה, שככל שאנו מסוגלים לשאת את עצמנו יותר, להגדיל את המיכל עבור עצמנו, אנחנו מרגישים במסוגלות טובה יותר. זה נקשר אוטומטית לקוגניציה גבוהה יותר. אנחנו יותר ממוקדים, אנחנו יותר מסוגלים לנהל לעצמנו את הזמן. אנחנו חשים ביותר מסוגלות, בסיפוק פנימי. אנחנו זוכים למשובים גם מעצמנו וגם מבחוץ, חיוביים יותר. זה מעגלי ערך עצמי, דימוי עצמי, שגם נמצאים באזורים הללו, דרך אגב. מעגלי ערך עצמי שגם קשורים לאומץ, ליכולת להתמודד עם מצוקה, הם נמצאים בחלקים קדם-מצחיים, קצת יותר בהטיה ימינה, אבל אנחנו יודעים למפות את זה. הם גם נקשרים לקוגניציה יותר גבוהה. יכול לשאול ברשותך? אם כן, את רוצה רגע לסיים. כן, אז אני רק רוצה להגיד שהחלקים הקדם-מצחיים, בעיקר האמצעיים והאמיגדלה, השיח ביניהם הוא אחד הפרמטרים הנוירולוגיים שהכי מקושרים ליכולת להתמודד עם מצוקות. עכשיו, כשאני אומרת מצוקות רגשיות, אין מצוקה רגשית שלא נוגעת בקוגניציה. אין דבר כזה. גם התקף חרדה, או התקפי חרדה, פוביות, התקפי פאניקה, מה קורה לנו כשאנחנו בהתקף חרדה? הקוגניציה שלנו בתחתית. אנחנו מבולבלים, אנחנו לא זוכרים, אנחנו שוכחים המון, זה מאוד תורם במרכאות כפולות ומכופלות לדימוי עצמי ירוד, לערך עצמי, לירידה בביטחון עצמי. זה all over the place. זאת אומרת, אין, מה זה blackout במבחן? בואו רגע נלך לדוגמה אחרת. למדתי בבית, ידעתי הכל, הייתי מלאת ביטחון, הרגשתי שאני יודעת. הגעתי, זהו, blackout. מה? המידע הזה לא יתנקז לי מהמוח. אוקיי? הסטרס, פתאום יש לי בעיה בלהנגיש, בלשלוף מידע שנמצא בתוכי, הוא מאוחסן בתוכי. אוקיי? דוגמה מעולה, ממש עושה סדר. עכשיו, כשאנחנו יותר בסטרס, אנחנו יותר מפוזרים. אנחנו מרגישים
פחות טובים, פחות מוצלחים. אז למעשה כל דבר שעוזר לי להשתלט על המתח ועל סטרס, יעזור לי בקוגניציה שלי לתפקד. חד משמעית. כדורים פסיכיאטריים, תראה, שאנשים נוטלים SSRI. מה זה SSRI? SSRI זה משפחה של תרופות שעוזרות למעגלי סרוטונין, לפעמים גם נורופנפרין, אוקיי? יש SNRI, אוקיי? לזרום טוב יותר. זאת אומרת, להיות מועבר בכמות טובה יותר, גבוהה יותר, לצורך העניין. זה לא כדורים שמכילים סרוטונין. זה בעצם כדורים שעוזרים למעגלי סרוטונין במוח ובגוף לעבור במידה מספקת יותר. וכך המחשבות שלי יהיו פחות אובססיביות. זה הפועל היוצא. עכשיו, סרוטונין זורם בהרבה מאוד מעגלים. הוא לא זורם רק במערכת הרגש. הוא זורם באזורי קוגניציה. הוא מגיע גם לאזורים קדמיים, גם דופמין, דרך אגב. הוא גם זורם בהמון מעגלים בגוף, גם דופמין. אוקיי? אז אין כדור פסיכיאטרי, זאת אומרת, כדור פסיכיאטרי הוא לא סלקטיבי. הוא משפיע לי על הכל. וואו. ו-that's the way it is, זאת אומרת, אני שוב אגיד, רגש וקוגניציה פועלים כקואליציה, אבל אין באמת הבדל. את יכולה להרחיב טיפה על כדורים פסיכיאטריים? מה את חושבת עליהם? האם הם חיוביים, שליליים? אני חושבת שהם לפעמים מאוד הכרחיים. אני חושבת שהרבה פעמים אפשר להתייחס אליהם כאל קביים. זאת אומרת, כדי ללמוד ללכת מחדש, אני חושבת שהם לא מחליפים ברוב המוחלט של המקרים, וגם לא אמורים להחליף טיפול רגשי, ששם בעצם מתרחשת הלמידה המשמעותית, לאיך להתמודד עם אותם חלקים בעצמי שאני רוצה לברוח מהם, שהם כאובים, שהם כאוסים, שהם מבעיטים. כי המוח בעצם יכול להפנים מיומנות כמו אומץ, או לרכוש יותר נכון מיומנות כמו אומץ. אומץ זה להתמודד עם משהו שמפחיד אותי, זה לא היעדר פחד, אוקיי? אז אומץ זה מיומנות, זה לא רק state of mind. כדי לרכוש מיומנות כמו התמודדות, הלמידה צריכה להיות אקטיבית. כשאני נוטלת כדור, אני לא אקטיבית, הכדור הוא האקטיבי. אני בולעת אותו, אני פסיבית, אוקיי? הכדור לא באמת מייצר למידה אקטיבית. הוא כן מוריד את הסימפטומים שהרבה פעמים מאפשרים להגיע לטיפול. טיפול זה אירוע שדורש הרבה מאוד משאבים. הוא דורש גם הרבה מאוד תעוזה. הוא דורש ממני להגיע לחלל זר, עם אדם זר, שאני לא מכירה, להתחיל לפתח אמון, trust, להרגיש בטוחה כדי להציף תכנים מבעיטים. זה ממש לא דבר מובן מאליו, זה דורש המון משאבים. ולפעמים המצוקה היא כל כך גבוהה, הלהבות שורפות, שכדי לאפשר לי בכלל להגיע לטיפול, שיהיו לי משאבים לטיפול עצמו. אני צריכה שהמצוקה תהיה מידתית. אז לפעמים זה גם יכול לפעול בהקשר הזה. לפעמים כדורים פסיכיאטריים הם הכרחיים, בטח במצבים מסוכנים, כמו בהתקפים פסיכוטיים, לדוגמה, במאניה שיש לה היבטים פסיכוטיים, במצבים חריגים כמו דיכאון מאוד אקוטי, שעלול גם להוביל להיבטים אובדניים בתודעה. ולפעמים אפשר לנסות לדעת שזה אופציה. אתה יודע, זה כמו שהייתה לי פעם מטופלת שאמרתי לה שהיא סבלה נורא מחרדות, והיא נורא סבלה מכך, היא הייתה באימה מזה שתתפרץ לחרדה בחול, בטיול בחול. היה לה עניין סביב טיסות ורחוק מהבית וכו'. זה קורה ללא מעט אנשים. הם מתפקדים נורמטיביים מוצלחים, כן? אף אחד לא חסין. ואני זוכרת שאמרתי לה, אז קחי כדור בתיק. יש לך את הכדור בתיק. יש כדור, אוקיי? זה לא שאסור לקחת. עצם הידיעה לפעמים שהנוכחות של הכדור קיימת, היא כשלעצמה יכולה קצת להוריד את החרדה. לגמרי. אוקיי? זאת אומרת, יש לי את הבחירה. זאת אומרת, זה איזשהו גירוי, זה כדור, זה גם משהו שאפשר להתייחס אליו כאל בחירה להשתמש בו. עצם הבחירה להשתמש בו יכולה להיות סוג של גורם מרגיע. גם אם אני בכלל לא אשתמש בו, דרך אגב. והרבה פעמים זה מוביל לזה, שאנשים בכלל לא משתמשים בזה. כן. אוקיי? זאת אומרת, בכלל אני אומר שבהקשר לכל מה שדיברנו עד עכשיו,
יש הבדל מהותי בתוך התודעה שהמוח מייצר בין מצב שאותו אני מפרשת כבחירה שלי, לבין מצב שאותו אני מפרשת כהכרח. הראשון מיד נקשר למסוגלות, לחופש. אני בעלת הבית, לשליטה. תחושה של הכרח מקושרת לחוסר אונים, לאי-ודאות, לחוסר שליטה. זה מצב שהוא לא פחות מקטלני עבור מנגנוני הישרדות במוח ובגוף. אי אפשר לשאת את זה, אוקיי? אז אני יכולה לבחור לקפוץ עם מטוס ביום הולדת שלי, וזה תהיה אולי חוויה מפחידה, אבל גם מרגשת. אני בחרתי, ויכולים גם לדחוף אותי ממטוס. וגם אם לא יקרה לי שום דבר, לא תהיה שריטה על הגוף שלי, ובשני המקרים אני אהיה עם מדריך, המקרה השני עלול גם לעורר חוויה טראומטית, אוקיי? יש מונח exposure therapy. נכון, בעצם חד משמעית. טיפול בחשיפה, הדבר שמפחיד, תצעד לעברו. חד משמעית, חד משמעית. כן. חד משמעית, זאת אומרת שכן, ב-CBT, ב-Cognitive Behavior Therapy, זה טיפול נהדר בפוביות, ולא רק. וזה גם קצת דומה לטיפול באימונותרפיה, זאת אומרת, היום באימונולוגיה, כן? זאת אומרת, ברפואת האלרגיות, מה שנקרא, שכמובן קשורה למערכת החיסון, הרבה פעמים הטיפול הזה, שהוא מאוד מאוד מוצלח, מטפל באלרגיות לפעמים מסכנות חיים על ידי חשיפה. חושפים את מערכת החיסון לגירוי שמחולל את הסערה האלרגנית, באופן מאוד מדוד, זה נעשה בבתי חולים, תחת השגחה, באופן מבוקר, וכך מאמנים את מערכת החיסון להתמודד עם החומר, אותו דבר במוח. זאת אומרת, אנחנו מתוכנתים להתמודדות. מרתק. אני רוצה שברשותך אנחנו נתקדם לדרך שינה, שזה ממש משהו שחשוב לי שעוד נספיק לגעת בו. בעצם אנחנו באזור הכדורים הפסיכיאטריים, כבר אזור הפתרונות גם. כדורי שינה? אפשר אפשר להגיע דרך החוליה מקשרת כדורי. אפשר לגמרי, אבל העניין הוא, אולי חשוב להבין קודם מה ההשלכות של חוסר שינה, ומה בעצם הפתרונות האפשריים, ומה התועלת של שינה. אבל בכללי, לכל הדברים שדיברנו עליהם, פתרונות. מה בעצם את חושבת שאפשר לעשות, ובאיזה אופנים היית ממליצה לגשת בכלל לפתור בעיות כאלה? כן. אז רגע, אולי נדבר על שינה, ואז ניתן את הפתרונות, כזה שנסיים באופטימיות, זהירה. לא, באופטימיות, לא זהירה. אז אוקיי. כל היונקים זקוקים לשינה. כמו שכל היונקים זקוקים למלחים, מינרלים, חלבונים בתזונה, לנוזלים, להיכנס לגוף. כל היונקים זקוקים לשינה, לא רק יונקים כמובן. שינה היא אחד מאבות המזון להיותנו בחיים. אדם שלא ישן, בסוף ימות. כך גם יש לא מעט מחקרי מעבדה שמראים את זה. בשינה מתרחשים שלל תהליכים חיוניים, הכרחיים. זה לא לוקסוס, זה הכרחי עבור המוח והגוף. אחד החלקים הבולטים, שגם היום כבר יותר מדוברים, זה הנושא של יצירת זיכרונות חדשים. המוח שלנו יוצר בעיקר זיכרונות חדשים בשינה. אם אני רגע נכנסת לדבר הזה שקוראים לו שינה, עוד שלב קדימה, שינה מורכבת משלבים, ממעגלים. זאת אומרת, המוח והגוף לא נראים בצורה זהה או שווה בין כל שלבי השינה. יש לה שלבים שונים. המוח גם מאופיין במקצבים של פעילות עצבית שונים בזמן השינה. אנחנו קוראים לזה גלי מוח, אוקיי? אחד הדברים המעניינים זה להבחין בין שלבים בשינה שלהם אנחנו קוראים שינה עמוקה, שבה מתרחשים תהליכים סופר חשובים עבור הגוף, שקשורים גם למערכת העצבים ההיקפית, לבין שלבים בשינה שלהם אנחנו קוראים שנת חלום, או REM, Rapid Eye Movement, ראשי תיבות של REM. כן. Rapid Eye Movement, בעיקר בגלל שבשלב חלימה, תנועות העיניים שלנו נראות כמעט כמו בעירות. המוח רואה, אוקיי? זאת אומרת, בחלום המוח מייצר מראות, קולות, תחושות, לפעמים גם מחשבות. זאת אומרת, המוח ממש פעיל. אם אני אסתכל על המוח במעבדות שלנו, לדוגמה, בשלבים של חלימה, המוח ייראה בצורה מאוד דומה לאופן שבו הוא נראה כשאני ערה.
אוקיי? זאת אומרת, הוא חי, אבל הוא ישן. הוא עושה את כל זה כשהוא מנוטרל מגרייה קונקרטית, פיזיקלית. הפתיע אותי שאמרת שזה ההפך משינה עמוקה. זה לא השינה העמוקה. לא, זה לא שינה עמוקה. וואו. זה לא שינה עמוקה. אנחנו לא אמורים להתעורר משנת חלום. אם אנחנו מתעוררים משנת חלום, לרוב זה אומר שמעגלי השינה שלנו לא התרחשו באופן מיטבי. אוקיי? זאת אומרת, זה לא אמור להיות שלב היקיצה. אנחנו כן אמורים לחוות כמה סבבים בשנת לילה. דרך אגב, שנת יום היא לא שנת לילה, ואם לא ישנתי בלילה, אני לא באמת יכולה לפצות על זה בשנת יום. גם בגלל העובדה שהאורך של שנת לילה הוא לרוב כמובן הרבה יותר ארוך, אבל גם בגלל השעון הביולוגי. יש לנו בתוך המוח מערכת שלמה, היא קשורה גם למערכת ההורמונלית, ששם נמצאים מעגלים שלנו בכלל, שינה, ערות, סובה, רעב, אוקיי? זאת אומרת, על ידי המעגלים האלה אנחנו מבינים אם אנחנו רעבים, מתי אנחנו צריכים לאכול, לשתות. זאת אומרת, שוב, יכולות הישרדותיות הכרחיות. אנחנו כן יודעים שאם למשל אנחנו מונעים שינה, באופן כללי מבן אדם, נגיד עכשיו אני לא אתן לך לישון בכלל בלילה הקרוב, אנחנו נראה בלילה הבא ששנת חלום תופסת יותר אחוז ביחס לסך השינה הכללי, ממה שהיא אמורה לתפוס. זאת אומרת, יש פיצוי. שנת חלום אמורה להיות רבע מזמן השינה הכללי, באופן תקין. כי 25% משנת הלילה אמורים להיות שנת חלום. מה שמראה לנו שלשנת חלום יש תפקידים. אנחנו לא מבינים את כולם. אני יכולה לתת פה הרבה השערות מעולם הטיפול. מבחינת המידע שיש לנו לגבי התפקיד הנוירולוגי, אין לנו עדיין תשובות לזה. אנחנו רק יכולים לנסות לשער. אנחנו כן רואים שיש פיצוי, באופן חד משמעי. זאת אומרת, האחוז של שנת החלימה ביחס לשינה הכללית פשוט קופץ. מה שמראה שהמוח מפצה על כך שהוא לא חלם בלילה הקודם. דבר נוסף אני אגיד, המוח לא מוותר על שינה. למה הכוונה? לא חסרות דוגמאות, נגיד, של אנשים שעובדים במשמרות, לפעמים מצילות חיים, כמו חיילים בצבא, מנתחים, רופאים, אחיות. אם אני עכשיו בחסך של שינה משמעותי, המוח עלול להתחיל להציג פעילות, דרך אגב, בעיקר באזורים קדמיים, שזה הכי מטריד, כאילו האזורים שמאוד מאוד מקושרים עם התפקוד שלנו בכאן ועכשיו. עם היכולת שלנו לקרוא סיטואציה בכאן ועכשיו, לדעת איך להגיב מיד, לנהל את הסיטואציה, לקרוא את הסיטואציה. זה יכולות מאוד משוכללות, מאוד גבוהות. שדווקא החיות וחיילים מאוד צריכים. מאוד, מאוד, גם מתוקף הגרועים שהם עלולים לפגוש. בדיוק. אוקיי? אם אני סובלת עכשיו מחסך של שינה מצטבר, זה כמובן אינדיבידואלי לכל אדם, כן, זה לא... אי אפשר לדעת בדיוק מתי זה יקרה אצל כל אחד. זאת אומרת, גם לך ולי יש עכשיו חסך משמעותי זהה של שינה. זאת אומרת, לא ישנו, נגיד אנחנו רגילים תמיד לישון 8 שעות, ועכשיו בלילה האחרון לא ישנו בכלל. אז גם אם יש לנו את אותו חסך שעתי, זה כמובן לא ישפיע עלינו באותה צורה. אנחנו מושפעים עוד מהרבה מאוד גורמים. אני אתחיל לראות שהמוח מציג בזמן ערות פעילות עצבית שאופיינית לשינה. כאילו הוא ישן בזמן שאני ערה. ואז אנחנו נכנסים לתוך זון ממש מסוכן. אנחנו פתאום עלולים לסבול מהזיות. אנחנו ערים, אנחנו צריכים עכשיו לשמור. והמוח פתאום מציג האטה במקצבים שלו. אתה יודע, בשלבים של שינה עמוקה, אנחנו יכולים להיות עדים למצב שבו נוירון יורה, זאת אומרת, מתרחש בו פוטנציאל פעולה פעם בשנייה. זה לא קורה במצב של ערות. במצב של ערות, הזמן שלוקח לנוירון לקבל אינפורמציה ולשלוח אותה לתא הבא, זה מיליסקנד, זה אלפית השנייה. תיקח שנייה ותחלק אותה ל1,000. פתאום תאר לעצמך כזו האטה בפעילות עצבית. אבל אנחנו ערים, אנחנו נדרשים עכשיו להגיב לסביבה. לפרש אותה, לתרגם אותה, להגיב לה. נתת מצב קיצון של ממש להפסיד את הלילה בשביל זה, אבל האם זה קורה גם... אבל לא, נתתי כן כדי להמחיש את זה, אבל
או עוד דבר, סליחה רגע, אני אחזור, לפעמים נוירונים בשינה עמוקה, מפסיקים את הפעילות שלהם ל-200 מיליסקנד גם. ל-200 אלפיות השנייה. זה לא משהו שקורה במצב של עירות, אוי ובוי. זה לא אמור לקרות. אנחנו מפעילים את הגוף. המוח עסוק בהפעלת הגוף בעירות, נכון? זאת אומרת, בשינה דווקא נחסכות המון יכולות, מיומנויות, כדי לעשות דברים אחרים. אנחנו שוכבים על מצע, אנחנו לא זזים, אנחנו לא הולכים. מערכת השיווי משקל, לדוגמה, עובדת בצורה אחרת לחלוטין. אנחנו לא עסוקים להפנים אינפורמציה מבחוץ. המוח יכול להפנות את המשאבים ואת תשומת הלב שלו לכל מיני תהליכים אחרים. כפי שאמור להיות. כדי שוב להעניק לנו את כל היכולות הללו, שאמורות להיות לנו באינטראקציה עם העולם, ליום למחרת. כן. אבל גם אם עכשיו אנחנו לא ישנו 4 שעות, או ישנו 4 שעות בלילה האחרון, בטח אם זה גם מצטבר, נגיד שעכשיו יהיה לי עוד לילה כזה, עוד לילה כזה. זה גם מאוד תלוי בגיל, אוקיי? ברור שככל שהאדם הוא גם יותר מבוגר, אז... אני מניח שיש המון אנשים גורמים. שחיים ככה, אבל שבאמת מלילה ללילה גוררים... אז זה נורא תלוי, תראה, אז זה נורא תלוי, בגלל זה אני גם אומרת, זה נורא תלוי סיטואציה. קודם כל, זה נורא תלוי למה לא ישנתי. האם לא ישנתי כי אני סובלת מחרדות, שלא נותנות לי לישון? האם לא ישנתי כי הייתי במסיבה מטורפת וממש נהניתי ממנה? וזה גם מאוד תלוי במה קורה לי בעירות. ובכלל, מי אני כאדם? האם אני אוהבת היום-יום שלי? האם אני לחוצה ביום-יום שלי? האם אני עמוסה? במי אני מוקפת? זה תלוי בהמון גורמים, אבל באופן כללי, having said that, אחרי כל הניטרול של כל הגורמים הללו, המוח זקוק לשינה. זקוק לשינה, נקודה. עכשיו, אתה יודע, לי יש נגיד חבר מאוד טוב, שישן 4 שעות בלילה. שנים. הוא מוצלח מאוד, הוא סופר, הוא משורר, הוא זכה בפרסים. אני לא יודעת להסביר את זה. סופר חריג. באתי לשאול. אנחנו לא מדברים על מדע מדויק. תמיד יהיו חריגות. אין פה זמן פחות או יותר שאת יכולה להגיד לאנשים... לא, אני בהחלט יכולה להגיד ממחקרים, שאחרי חסך של 72 שעות בשינה, לא מוחלטת, אוי ובוי, זאת אומרת, 72 שעות זה... לא עשו בכלל מחקר כזה, זאת אומרת, זה אסור. אבל חסך של שינה לאחר 72 שעות, ממש מתחילים לראות איתות של מצוקה מתוך המוח. זאת אומרת, כן. זה ממש יכול לקבל ביטוי בבעיות קוגניטיביות, אצל אנשים שאין להם שום בעיה בקוגניציה, הם דווקא מאוד חדים אבל האם יש המלצה לכמות זמן מסוימת שכדאי לישון בכל לילה? פחות זה מאוד תלוי גיל, מגדר, גיל, שלבים בחיים, סיטואציה בחיים, אבל אני אומר, היום המתכלי, שפעם היה 6, היום הוא 7, ואני הייתי ממליצה על 8. מה את אומרת? לא יודעת אם אתם שמחים או לא, אבל גם אני לא תמיד עומדת בזה. זה גם לא פשוט, אתה יודע, אני לא חושבת אני חושבת שזה לא מקרי שרבים מאיתנו סובלים. שינה היא, אתה יודע, זה תהליך זה מה שאנחנו עושים כל יום, זה כאילו כמו לאכול, אנחנו מתייחסים אליו כמשהו שהוא כזה נורא נורמל, סטנדרט, אבל זה לא כך. לא סתם לילדים קטנים יש בעיות בשינה, בהירדמויות, צריך להישאר לידם, גם למבוגרים, חרדות מלא לישון. שינה היא פרידה. שינה היא פרידה מהעולם. היא פרידה גם מעצמי. אני נפרדת מעצמי. שינה היא אפילו, אני יודעת שאנחנו לא חושבים על זה ככה, אבל היא ההסכמה לא לשלוט. לשחרר שליטה. מעצמי המבוסת, המנוהל. זהו, אני נפרדת מהתודעה שלי. וואו, הפסקה. אני משחררת, כן, זה פאוזה. וואו, לגמרי. זה גם שחרור, אתה יודע, זה קורה בלילה, זה קורה בחושך. חושך כשלעצמו הוא נקשר, אתה יודע. חוש הראייה הוא הכי דומיננטי אצלנו.
כן, אמרת מקודם את העניין של ההשפעות הנוירולוגית שאי אפשר להגיד, ההשפעות הפסיכולוגיות, יונג הגדול אמר שבאמת התפקיד של שינה, של חלימה, של חלום, הוא לסדר את המחסן שהוא התת מודע, לעשות סדר בתת מודע, ולתת לכל דבר לשבת במקומו שצריך להיות בו. אבל אני רוצה שנתקדם, אנחנו פשוט כבר בשעה שביקשת שנסיים בה, אז האם אפשר לסיים עם פתרונות? יש עוד גם הרבה דברים שלא הספקנו לגעת. קודם כל אני אתחיל משנה. יש את המונח היום שקוראים לו היגיינת שינה. נכון, אז אני בטוחה שכבר המאזינים נתקלו בכל מיני דברים שאפשר לעשות, סוגים של הרפיות. אני בטוחה שיש הרבה עניינים ביוטיוב, או כל מיני אפליקציות בכלל שאפשר להיעזר בהם. אני יודעת שבספוטיפיי יש להרגעת הגוף. אני חושבת אבל שאחד הדברים שלי, נגיד, נורא עוזרים, זה להגיד לעצמי שיש מקום להכל. יש מקום להכל, גם לחשש שלי מלהירדם. זה בסדר. לנרמל את מה שהופך להיות בתוכנו מאוד לא נורמלי. חבר למיינדפולנס. כן, כן. זה מאוד קשור למיינדפולנס. יש מקום להכל. לבקש את הטוב בשביל עצמי, זה קצת תרגולי מטה. בבודהיזם יש תרגול של קבלת הטוב. לאחל טוב לעצמי, לאנשים שאני אוהבת, להתפקס בזה. כן, להביא את עצמי למקום כזה, זה לחשוב על מה הייתי רוצה לחלום, להסתקרן לגבי זה. סקרנות מאוד מאוד קשורה עם חוויה של טרסט, חוויה של מוגנות במוח. זאת אומרת, תחשוב על פעוטות, מתי הם מעיזים ללכת ולחקור את החלל שבו הם נמצאים, כשיש דמות בטוחה, שהם יודעים שהיא מגנה עליהם, שהם יודעים שהם מסתכלים משם. רק אז הם מרשים לעצמם לשחרר שליטה, ככה אנחנו מתוכנתים לזה. להתחיל לפתח, לגדל סקרנות בתוכי. להגיד לעצמי לבקש את הטוב בתוכי, לבקש לחלום על דברים שאני רוצה לחלום עליהם. טוב, כאן אנחנו כבר נכנסים אולי לפודקאסט נוסף, דניאל, איך בעצם להגביר את הסיכוי לחלום lucid dreams, לחלום חלומות צלולים. כן, עושה מרתק. כן, יש בזה כל מיני טריקים, אבל את זה אני אשאיר לפעם הבאה. לבקש לעצמי את הטוב ולהרפות. אני אומרת את כל זה אחרי שכבר שלחתי אותנו כמובן לטכניקות של מיינדפולנס. המקום שבו אני רציתי למקד את עניין הפתרונות, זה עניין גם של בעצם נגענו בהמון המון דברים מפחידים של נזקים מוחיים, והזדקנות וכל ההצעה של הצטמצמות המוח. מה בעצם הפתרונות הכי מיידיים שאת חושבת שאפשר לשים כבר? קודם כל, אני חושבת, אני רגע קונקרטית, אני חושבת וכמה טוב שאנחנו בעידן כל כך מודרני, שזה יכול להיות זמין, להבין האם התזונה שלי היא נכונה לי. גם אם אני אוכלת דברים שהם טעימים לי, וגם אם היא עדיין נכונה לי. אנחנו נכנסים לגילאים, יש מאזינים צעירים שהם בני 20, ואולי תחילת שנות ה-30, אבל עם השנים הגוף משתנה. יש הרבה מאזינים גם בגילאים מבוגרים. כן, וגם מבוגרים יותר. מה שהתאים לי בגיל 30, זה לא בהכרח התזונה שמתאימה לי בגיל 40. זה הדבר הראשון, זאת אומרת, להדק את התזונה. יש המון גורמי מקצוע לשתות כוס מים אחת ביום, גם בחורף, לפחות, בין 1.5 ל2 ליטר ביום. אלא אם כן, אתה יודע, יש בעיות של ספיקה, זה סיפור אחר, אבל זה מקרה חריג. פעילות גופנית, לעשות את זה, לקשור את זה עם אנשים שאני אוהבת, עם תפאורה שאני אוהבת, לשמוע פודקאסט שאני אוהבת, אם קשה לי להיכנס לתוך זה, ממש. פחות זמן מסך מאוד ממריץ דופמין, פחות אוקסיטוצין, לא לוותר על קשרים קונקרטיים. לקחת כמה פעמים נשימות עמוקות ביום כזה, ולהגיד לעצמנו שיש מקום להכל. זאת אומרת שכל מה שאני חושבת, מרגישה, חשה, יש לו מקום. הוא חי ונושם. זה בתוכי. אנחנו רקמה חיה.
וזה בסדר. זה בסדר. זה בסדר להרגיש הכל, זה בסדר לחשוב הכל. זאת נקודת הפתיחה הכי טובה כדי גם להתמודד עם זה. זה לא פשוט להאמין לזה. אני כזה עושה את זה, זה כאילו נורא פשטני, אבל זה לא פשוט. מה עוד? נתנו טיפים גם פעם קודמת, זוכר? למלא את הפה ברוק. זה באמת ברגעים של כזה, כן? רגעי פיק. כי הריריות שלנו מתייבשות, אז זה חשוב. אם אנחנו הולכים לגוף, גם ברגעי פיק, אם אתם יכולים לחשוב על איזשהו אזור בגוף שהוא יכול, שאתם אוהבים, שאתם מתחברים אליו, שהוא סוג של עוגן, שהוא דווקא מרגיש לכם כחזק יותר, trustable יותר, ודווקא אליו להתחבר, אפילו אם אתם בשיא ההתקף, ולנסות להתמקד בו, ממש לנשום לתוכו. אנחנו צריכים לעשות פה תרגיל שלם, דניאל, בשביל זה כזה, כן? על רגל אחת. הוראות, כן, רשימת מכולת, אבל כן, למצוא עוגן בגוף. אצל כל אדם זה משהו אחר, וגם אצל אותו אדם זה יכול להשתנות. אני למשל שמעתי על כפות הידיים כמקור לעוגן, על בית החזה, על הבטן, על כפות הרגליים. יש משהו, אתה יודע, בכפות רגליים כאלה נטועות בקרקע. ואז לכוון את עצמכם לשם, זאת אומרת, ממש לנסות להרגיש את אותו אזור, את הטמפרטורה שלו, את המגע שלו, נגיד עם הקרקע, את המגע שלו, לשים אותו על איבר גוף אחר, ולהרגיש אם הוא חם, אם הוא קר, אם נעים שם, אם לא נעים שם, לנשום לתוכו, לדמיין שאני מזרימה אנרגיה לתוכו. מדהים. ולהסתקרן. להסתקרן. אני חושבת שעיניים סקרניות זה עיניים שיכולות מאוד מאוד להעצים את חוויית הקיום שלנו. מאוד. זה איזושהי זווית הרבה יותר מנחמת. בעולם שהוא קשוח. לגמרי. מה יהיה היום? מה יהיה היום? כן? מה הולך פה? איזה יופי. לא רק יופי, אבל מה יהיה היום? זה להרשות לעצמי לבחור קצת לגעת באי-ודאות. להיכנס קצת לחושך. לבחור. זה מאוד שונה מאשר אני בחושך כי הכניסו אותי לפה. כן? להיות זה שמחליט, לצד החשש, להיכנס קצת לחושך. מדהים. נראה לי. כן. מדהים. טוב, ממש ממש תודה, קרן. אנחנו תודה יכולנו לך, להמשיך פה תודה עוד לכם. 15 שעות בעיניי. כן. אבל ממש ממש תודה שהגעת. מעריך, ובאמת כן ירבו. תודה לך. ממש תודה.